שימו לב לנתון משוגע. ב-2025, הכטב"מים אחראים ל-65% מכל העבדות בשדה הקרב. בווייטנאם, ארצות הברית איבדה 58,000 חיילים ב-15 שנה בערך. חבר'ה, רוסיה איבדה ב4 שנים, לפי ה-BBC, קרוב ל-400,000 חיילים. אז לפי כל הערכות ההגיוניות, רוסיה כבר בווייטנאם כפול 8 וברבע מהזמן. עזוב את לבנון, יהודה ושומרון. אם אני מפעיל לך FPV מהבית שלי בכפר, אני יודע מה, נכון. סילת השרקיה, ואני יושב בחדר שלי ומטיס לך את הרחפן הזה לתוך הזה, כשאין בכלל הזקה, זה לא רק לבנון. אנחנו נפגוש את זה בבתים שלנו בתל אביב, אם לא נמצא לזה פתרון מהיר. זיהוי הזדמנויות וחרבו דרבו על ההזדמנות. אנחנו מסתכלים על עולם חדש. זה לא יהיה אותו עולם. יונתן, בוקר טוב. אנחנו כבר on? We're on? אוקיי. אני לא יודע אם המאזינים שמעו. No, you look great, man. אני לא יודע אם המאזינים שמעו, אבל חבר'ה, מחכה לכם פודקאסט מטורף, כי יונתן אדירי ישן 7 שעות ברציפות, וזה לא קורה יותר מדי, אז הוא אש. אז אני, עם הכוס תה שלי, אני אנסה להשוות את רמת האנרגיה, ואם אתה לא יעשה את זה, אז הנושאים שנדבר עליהם בטח יעשו את זה, כי אני חושב שהולכת להיות לנו תוכנית מאוד מאוד נחמדה. אז נברך את מאזינינו, ברוכים הבאים לפרק 54 של הפודקאסט האהוב שלנו, שולחן 4, פודקאסט שעוסק בעניינים ברומו של עולם. אני גילי בימן, נמצא איתי יונתן אדירי כרגיל. בוקר טוב, בוקר טוב. התאריך בזמן שאתם מאזינים לפרק הוא 8 במאי. אנחנו מקליטים ב7 במאי. אז יכול להיות שחלק מהדברים השתנו קצת, אז קחו בחשבון, אבל לא נראה לי דברים, אפילו בעולמנו המטורף, ברמות של 24 שעות אנחנו ניקח את הסיכון. אז רגע, על מה נדבר השבוע, יונתן? תגיד, אתה מכיר את הסדרות האלה של ה-one shot, שהכל קורה באופן רציף, דבר מוביל את דבר? כן. אז יש סדרה בנטפליקס שנקראת Adolescence, שמצולמת הכל בזרימה אחת. אז אתה יודע מה? התוכנית היום גם כן תהיה ככה סוג של flow בזרימה אחת. אנחנו נתחיל בעצם במשהו שבאמת צריך לעשות יותר, בעדכון משדה הקרב באוקראינה. כמה מהר איבדנו את תשומת הלב למלחמה, חבר'ה, שהופכת את מלחמת וייטנאם לזיכרון נוגה של פיקניק באביב. אנחנו נדבר על מה קורה בקרבות, איפה זה עומד, ועל הטכנולוגיה של המעשה מגדירה את המלחמה הזאת חד משמעית, וזה רחפנים. ואם כבר רחפנים, נדבר על איך אדם אחד אשכרה עוזר לאנדרדוג לנצח מלחמה. ואילון מאסק וסטארלינק מפילים את ההגנה הרוסית, ואוקראינה כובשת שטח גדול פי 4 מגוש דן בלילה אחד. סופר מעניין. ואם כבר אנחנו באילון מאסק, אנחנו נזרום איתו ונדבר על השבוע שהבחור בילה בבית המשפט בקליפורניה. הגענו לשלב ההוכחות בתביעה בין אילון מאסק ל-OpenAI. אילון נתן לסם אלטמן $38 מיליון בתור המשקיע הראשון בחברה. ואילון אומר, הכסף הזה ניתן בתנאי שהחברה תהיה עמותה שאינה למטרות רווח. ואם כבר הפכת אותה, אדון סם, לחברה מסחרית, איפה המניות שלי? ואומר לאלטמן, אתה יכול להעביר לי בבקשה $134 מיליארד בביט? אז נדבר תכלס על התביעה הכי גדולה בהיסטוריה של עולם הטק, ועוד לא דיברנו על היומן, ונדבר גם עליו. נסיים במותה של חברת תעופה, ספיריט איירליינס, האנשים שהמציאו את הסופר לואו קוסט המעצבן, נפלו קורבן בסוף למתח הרווחים הנמוך שהנהיגו, וכשמחיר הנפט זינק, המתמטיקה כבר לא עבדה. ספיריט איירליינס הייתה אמורה להימכר לפני כמה שנים, משרד המשפטים האמריקאי עצר את העסק כדי להגן על הלקוחות, אבל השוק החופשי עושה את שלו, ועכשיו 17,000 עובדים בלי מקום העבודה שלהם, וגם לקוחות החברה לא יכולים לטוס עם ספיריט איירליינס. על זה נאמר, אם אתה רוצה להצחיק את השוק החופשי, תנסה לערב את משרד המשפטים.
אז בואו נתחיל, אנחנו נתחיל כמובן בפרסומת. חברים, הפודקאסט שלנו מוגש באדיבות אקוסאפ. לפני שבועיים דיברנו על הריון וחומצה פולית. היום נתקדם כבר לרך הנולד וגם לאמו, שלפעמים צריכים ברזל. אבל לא רק הם, כי ברזל הוא אחד החוסרים הכי נפוצים אצל הישראלים, גם אצל גברים. דברים כמו עייפות כרונית, ריכוז נמוך, אימונים חסרי אנרגיה. לעתים חברים תגלו שחוסר ברזל זו הסיבה. עכשיו הבעיה עם רוב תוספי הברזל היא כפולה. או שהגוף לא סופג את הברזל כמו שצריך, או שהתוסף גורם לכאבי בטן ועצירות. אז אקוסאפ, שאנחנו כבר יודעים, אוהבים לדייק ולדקדק, מביאים לכם תוסף ברזל מסוג איירון מקס, שמיוצר תוך שימוש בפטנט ייחודי של חברת אלביון העולמית, אלביון. איירון מקס יציב גם בתנאי חומציות משתנה, איירון מקס אינו יוצר אינטראקציה עם מזונות אחרים, כמו חלב וקפה, שזה לפעמים חלק מהבעיה, ואיירון מקס מיוצר ממקור טבעי ואינו מכיל מוצרים מן החי. ומאזיננו האהובים זוכים ל10% הנחה בקניית איירון מקס, או כל מוצר אחר, או כל מארז אחר, באתר אקוסאפ, שאת כתובתו תוכלו למצוא בהערות לפרק. תקלידו טייבל 4, T-A-B-L-E, הספרה 4, במשבצת קוד הקופון ביציאה, ותוכלו לממש את ההנחה, ואנחנו תמיד ממליצים להתייעץ עם הרופא שלכם, לפני שנוטלים כל תרופה או תוסף. זה נכון כפליים לאמהות אחרי לידה, ושבעתיים לתינוקות של האמהות אחרי הלידה. אז להתייעץ. תודה לאקוסאפ המאמצים שלנו, תודה לכם, ויאללה, לפרק. אז יונתן, תגיד לי, מה חדש בעולמנו? אנחנו ראינו אתמול את הנפט יורד $4 לחבית, אנחנו שומעים כל הזמן, למי שלא הבין, אנחנו בפינת העדכון שלנו לגבי מה קורה במבצע שכבר לא נקרא Epic Fury, נכון? הוא נקרא Epic Justice? לא יודע, אתה יודע, שמות זה אירוע נזיל. לא, דרך אגב, סליחה, אתה יודע שלשמות יש משמעות, כי מסתבר שלנשיא אמריקאי מותר לצאת למתקפה, למלחמה של 60 יום, והקונגרס האמריקאי, הדמוקרטים במיוחד, עומדים עם השעון ואומרים, מה קורה? וטראמפ אמר, אני לא יודע מה אתם רוצים, זה לא מלחמה כבר מזמן, אנחנו מבטיחים נתיב סחר בינלאומי, ואנחנו לא נלחמים. מעניין, מה אתה אומר? תשמע, לפני כמה שבועות, תוך כדי ממש היום וחצי הראשונים של הפסקת אש, היה הרבה רעש בישראל, הייתי במקרה באחד האולפנים בטלוויזיה, ואמרתי להם, תשמעו, רק שתכירו, יש דבר כזה שנקרא חוק סמכויות המלחמה, מ-1973, שזה אחרי ניקסון ומלחמת וייטנאם, כי מלחמת וייטנאם התחילה באירועי מפרץ החזירים, ולאט לאט יותר, ואז יותר, פתאום אמריקה מצאה את עצמה במלחמה של כמעט 12 שנה, 55,000 חיילים, סדר גודל שמתים, אז בעצם שמו הגבלה לקומנדר אין צ'יף, ואמרו לו, אתה יכול לצאת למלחמה בלי להתייעץ עם הקונגרס, אבל עד 60 יום, ואז אתה צריך לחזור אלינו ולקבל אישור. יש פה גם עוד איזה ניואנס, אתה יכול גם לקבל 30 יום של ארכה, אז יש לך 90 יום כנשיא להילחם, אם אתה יודע לנהל מלחמה קצרה, ב-60 עד 90 יום, אז אתה לא צריך לחזור לקונגרס. כן, אגב, יונתן, אני חושב, סליחה, שהמקור של זה השאלה המתחכמת של האטום. זאת אומרת, מה קורה עם הטילים הרוסים בדרך לפה? מה, אני אתייעץ איתכם? ואז אומרים, לא, אדוני הנשיא, אתה יכול להגיב, קח לך 30 יום, תחזור אלינו. לא, 100%, ובגלל זה גם קשור למשבר הטילים בקובה, ולביי אוף פיקס, כל הדברים האלה קורים באותו זמן, ואגב, זה גם זה יפה, מראה איך המערכת האמריקאית כאילו לומדת ומבינה כוחות של הקומנדר אין צ'יף, הבלתי מוגבלים, צריך לטפל בהם. גם שם צריך לייצר checks and balances. מערכת מדהימה, המערכת האמריקאית מהבחינה הזאת. אז אתה צודק, וכשאמרתי את זה, אמרו לי, מה, אתה מקשקש, מה זה חשוב? את מי זה מעניין אותי? אתם לא מבינים שאמריקה זה מדינה של מוסדות. גם הנשיא האמריקאי, הוא לא יכול לעשות מה שהוא רוצה, ואם הקונגרס יחליט to invoke, אז הוא יצטרך, הליבי מספיק טוב להגיד, הפסקתי אחרי 60 יום, זאת מלחמה חדשה. אז אתה, לדעתי, אתה מדייק, וזה חלק מהאירוע, לא רק השמות, זה גם הטענה, וגם ראיתי אתמול את רובי אומר, המשימה הראשונה שאליה יצאנו הוא שלמה, כאילו המבצע הצבאי השיג את יעדיו, הוא ממש עשה לזה קפסולציה, ואמר, נסגר האירוע. תגיד, יונתן, יש אפשרות איתה עם הקשרים שלך, סליחה שאני קוטע אותך, איכשהו לגייר את מרקו רוביו
לעשות לו קורס הפוך. מזורז בעברית ולהביא אותו אלינו? הפוך, אני מקווה מאוד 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 שהוא ירוץ לנשיאות. איזה איש מדהים. אתמול הוא ענה... חינני, חריף, מדויק, אינטליגנטי. ראית איך הוא נכנס לסטנדאפ קומדי? למי שלא ראה, המזכירת עיתונות המהממת של הבית הלבן יצאה לחופשת לידה. ומה לעשות? צריך לעשות עדיין תדריך לעיתונאים. אז אדון רוביו תפס, קפץ, נכנס לעשות את התדרוך במקומה, הוא לא מכיר את השמות של העיתונאים, הוא לא יודע מאיזה עיתונים הם, והוא עשה את זה בכזה חן, ועם כל כך הרבה שכל, וכל שאלה מהמותן שואלים אותו, והוא עונה, הוא כל כך בעובי הקורה, הוא כל כך... תשמע, הוא מזכיר לי אותך במובן של... לא, במובן שאתה מדבר, אתה יודע על מה אתה מדבר, ובמה שהוא מתעסק, הידע שלו רחב יריעה מאוד. מה ששואלים אותו, הוא לא מזייף. הוא לא מזייף, הוא לא ממציא. אני לא רוצה לייצר, כאילו, אנחנו שלא נלך רחוק מדי בפתיח, כי יש לנו דוקט רציני, ואני לא רוצה... זה, אבל אחד הדברים מדהימים אצלו, שהוא מאוד רהוט גם. הוא מסביר את עצמו תמיד בקצר ולעניין, ואל תשכח, הוא גם דובר ספרדית, ויש לו רקע מדהים, והוא באמת אוהב את אמריקה. זה בן אדם שאוהב את אמריקה, כי הוא בן של מהגרי, כאילו, יש לו את כל הזה. מה שמדהים אצלו, ותראה מה זה פוליטיקאים בגבוה, אתה זוכר איך טראמפ השפיל אותו בפריימריז? הוא קרא לו ליטל מרקו רוביו, ואמר, הוא קטן, ועכשיו הוא המזכיר מדינה שלו, וגם טראמפ נותן לו, כאילו, הוא לא סתם מינה אותו כדי להקטין אותו, נותן לו לנהל את ההמיספירה המערבית ברוב כישרון, באמת, מאוד מאוד מעניין. אני רק חוזר לענייננו, כי יש פה שני דברים קצרים שווה לנתח. אחד, הדיווחים ממש מהבוקר, הם שהאמריקאים הפסיקו את ה-Operation Freedom, בגלל שהסעודים נלחצו, ברגע שהם התחילו את זה וירו טילים על האמירויות, הסעודים נלחצו שעוד שנייה יורים גם עליהם, ואני חושב שאנחנו רואים כאן את מה שדיברנו עליו לפני כמה שבועות, ממש ב100 מ100, שאין מפרציות. יש איחוד האמירויות לוקחת כיוון אחד, שוב פעם יירוטים אגב של כיפת ברזל, לפי הפרסומים זרים, במהלך ה-72 שעות האחרונות, ותחשוב על זה, האם יש צוות ישראלי שם? כאילו, מי מתפעל את הסוללות האלה? ברור שיש. לא יודע, לא דווח, אז אני לא רוצה את זה. לא דווח, כן. והנקודה השנייה, שסעודיה ממש תופסת כיוון, סעודיה, מצרים, טורקיה, פקיסטן, זה הציר שלה. אגב, אני לא יודע אם ובאיזה נקודה בזמן, סעודיה יכולה גם פתאום להחליט שהיא סוגרת את השמיים שלה שוב, למטוסים ישראלים. ואז כל הטיסות האלה שלנו לדובאי ואבו דאבי, עוברות גם כן סיבוך לא טריוויאלי. ואולי נקודה אחרונה, לתת רגע מסגור, תראה, גילי, אני חושב שאחד הדברים שאנחנו עסוקים בהם, ומקבלים עליהם פידבק מדהים מהמאזינים, זה היכולת לתאר את המציאות שהיא אנקדוטלית, כאילו שקוראים דברים בשטח, למשהו שיש לו קו מגמה. ואני חושב שמה שאנחנו רואים, אם הפרסומים נכונים הבוקר על נייר 14 נקודות, שהפקיסטנים הצליחו להחתים מישהו, לא ברור מי, וכאילו עד כאן דלברו, בצד האיראני. את ההוא מהקיוסק בשדה תעופה בטהרן. הקו המגמה, כן, מלחמה, לא, Operation Fury וטילים, קו המגמה הוא מאוד פשוט. ביום חמישי בז'נבה, לפני המלחמה, האיראנים לא הסכימו לדבר על 4 דברים, הקפאה מוחלטת של אורניום, הוצאת החומר, פרוקסי וטילים, הפעילו עליהם לחץ צבאי, הם הלכו להורמוז, הפעילו עליהם לחץ בהורמוז, ועכשיו הם יכולים לדבר על 14 נקודות האמריקאיות וחתומים בלמטה. בעיניי קו מגמה סופר מעניין, ככה צריך להסתכל על זה, ולפי זה לנתח את כל מה שקורה בדרך. אם בסוף, אנחנו עוד לא בסוף, נסיים עם 14 נקודות, שיש בהם הוצאה של האורניום והקפאה ל-15 שנה, ואיראן השמידו לה את כל המערך שיודע לייצר טילים וזה, והחזירו אותה אחורה 2-3 טריליון דולר, אז תשמע, אני לא יודע איך אפשר להתווכח עם זה זאת תהיה הצלחה אדירה, ויהיו לה השלכות מאוד מאוד משמעותיות. בעיניי הפסדנו יכולת לעבוד עם הסעודים לאורך זמן מאוד ארוך, שאני פשוט טוען שלא הייתה שם גם לפני, אבל יש כאלה שטוענים שכן. מה יכולנו לעשות? לא, תראה, מה זה יכולנו לעשות? בסוף יכולת להגיע לדינמיקה עם הסעודים, אני רוצה לחשוב שיכולנו להגיע לדינמיקה עם הסעודים טובה יותר, אבל בקצה, כבר בנובמבר, היה מאוד ברור שסעודיה דואגת לסעודיה, וניתחנו את זה כאן, את כל הקשיים שיש ל-MBS על הראש. ולכן, בואו נשמור על קו, בואו נתייחס לקו המגמה. קו המגמה הוא כזה שבתחילת פברואר,
הם לא רצו לדבר על 4 נושאים, הם חטפו מכה מאוד כואבת, הם ניסו להחזיר בהקשר של הורמוז, זה נחסם מהם, זה נמנע מהם הנכס הזה, והיום אנחנו רואים אותם חתומים או הולכים לחתום על טיוטה מתקדמת של 14 נקודות, שהיא בסך הכל מטיבה מאוד מאוד עם ישראל, ולכן בעיניי אנחנו בדינמיקה מאוד חיובית ברמת המגמה. האם זה לא אומר שאנחנו משלמים מחירים בלבנון, והצפון כואב וחוטף טילים, ויש מחדל מוסדי עצום, במה שדיברנו עליו, בתשתיות החינוכיות, חד משמעית כן. אבל שאתה רגע מצמצם ומתייחס לדינמיקה הזאת, קו המגמה בעיניי הוא ברור ומאוד מאוד חיובי, ולדעתי מכאן אפשר לקפוץ לדוקת כי הוא... כן, רק אני אגיד שאני מניח שבבייסליין, גם בחשיבה האמריקאית, ואולי באיזשהו מקום גם בחשיבה של השליטים באיראן, בעוד 15 שנה קשה לראות שאיראן מצליחה להחזיק את האג'נדה הדתית הזאת, בעולם של אינטרנט, בעולם של עם פרסי שיושב על אדמתו 5,000 שנה ורוצה טכנולוגיה ורוצה להתקדם, במדינה ש60% מהאנשים הם מתחת לגיל 40 או 65, זה אומר שעוד 15 שנה הדור הזה... אפילו גיל 30, אפילו 30 אני חושב, כן. זה אומר שעוד 15 שנה למעט כמה קשישים שעדיין מנסים לייצא איזושהי מהפכה, כנראה שזה כבר יהיה too much, אז יכול להיות, תשמעו, אתם צריכים לזכור שאחת הבעיות הגדולות זה שמאות אלפי אנשים ששייכים למשמרות המהפכה והבסיס מבינים שסוג של קנייה והחלפת שלטון זה עונש מוות ודאי בשבילם, כי בשנייה שזה קורה, השכנים שלהם לוקחים את המצ'טה, דופקים בדלת ושוחטים אותם על כל החשבון שיש להם איתם במשך שנים. אז אולי זה דרך מעניינת to de-escalate בלי ולשמר גם את כבודם של אלה שבסופו של דבר חותמים על ההסכם. אני מקווה שאתה צודק. זה חזון מאוד אופטימי. אני חושב שמה שאתה רואה נגיד באפגניסטן, אחרי 20 שנה, שבסוף חזרו הטליבן והשליטו את עצמם זה, ונשים בנות 13 כבר מחתנים אותם. אני מקווה שאתה צודק, אני רק אומר, יש פה דינמיקות דתיות. אבל הם לא, הטליבן זה לא האומה הפרסית. נכון, אני מקווה. הם שלטו בעולם. טוב, כן, בוא, עדיף להיות, זה אותו כסף להיות אופטימי. טוב שיש פסימיים שמנהלים את העסק, וטוב שיש אופטימיים שמנסים לראות את זה אחרת. אז תשמעו, חברים, יונתן, מטבע הדברים... בחודשים האחרונים היינו עסוקים עם העניינים שלנו, התראות, הזקות, מלחמה מורטת עצבים שלנו, אבל אתם יודעים שיש בקרבנו כיום יותר מ1.5 מיליון יוצאי ברית המועצות לשעבר, שזה גם רוסים וגם אוקראינים, הם יושבים איתנו בממ"קים ובמקלטים, ולרובם יש חברים ואולי גם משפחה בארצות המוצא שלהם שעוברים גהנום כבר 4 שנים, ואולי כדאי להאיר טיפה את הזרקור על מה שקורה שם, על מה שקורה באוקראינה. כשפוטין נכנס לאוקראינה ב-2022, הוא תכנן להגיע לקייב ב3 ימים, להחליף שלטון ולהחזיר את אוקראינה לספירת ההשפעה הרוסית. 4 שנים אחר כך, ולא ניכנס למניעים של פוטין, למה הוא פלש לאוקראינה, יש כאלה, בסופו של דבר הוא הפר את החוק הבינלאומי ופלש. 4 שנים אחר כך, קרוב ל500,000 חיילים רוסים בקבר, ונראה שאוקראינה הופכת לווייטנאם הפרטית של פוטין. ואני יודע שאומרים וייטנאם כדי לתאר כל הסתבכות בינלאומית. קראו לאפגניסטן הווייטנאם של ארצות הברית, קראו ללבנון הווייטנאם של ישראל. ואכן, ויונתן דיבר... קראו לאפגניסטן הווייטנאם של הסובייטים בהתחלה, אתה זוכר? נכון, כן, בהתחלה הסובייטים אכלו שם את כל הקש. נכון, אז בואו נעשה קצת פרופורציה לכולם. בווייטנאם, ארצות הברית איבדה 58,000 חיילים ב-15 שנה בערך. חבר'ה, רוסיה איבדה ב4 שנים, לפי ה-BBC, קרוב ל400,000 חיילים. ולפי מחלקת מחקר של הולנד, 500,000 הרוגים. אגב, לפי ממשלת רוסיה, 8,000 הרוגים בסך הכל. אז לפי כל הערכות ההגיוניות, רוסיה כבר בווייטנאם כפול 8 וברבע מהזמן. אז שנבין מה הולך שם במקום הזה שקצת ירד לנו מהרדאר. חבר'ה, זה מרחץ דמים. והנקודה היותר בעייתית שעליה אני רוצה לדבר איתך היום, זה שעבור רוסיה, שמוכנה, מראה נכונות לספוג מידה בלתי נתפסת של עבדות, מה לעשות? הצבא שלה לא זז מטר.
הוא אפילו נסוג בחלק מהמקומות. בגדול הצבא הרוסי מתקדם עשרות מטרים ביום, לא קילומטרים, מטרים. וכרגע רוסיה מגייסת מהשכבות העניות, את אלה שמוכנים לסכן את החיים בשביל בונוס חתימה של $20,000, אבל הכסף מתחיל להיגמר, המוטיבציה לשרת כבר מזמן נגמרה, ולאחרונה משרד החינוך הרוסי הורה לאוניברסיטאות להעביר רשימות עם שמות של 2% מהסטודנטים שלהם, שיגויסו. וזה כבר סימן לא טוב לרוסים. אגב, יונתן, בתחילת המלחמה הבונוס היה $5,000. אז אפשר להסיק מזה איך נראית המוטיבציה לשרת בכפרים. אתה, אני מניח, יונתן, עוקב קצת אחרי האסון המתגלגל הזה, נכון? כן, שמע, אני חושב נדבר תכף על הכתב"מים ועל הדברים האלו, אבל אולי כמה דברים רגע לפני שנצלול. אחד, ביום שבת, מחר, למי ששומע ביום שישי את הפרק, הרוסים חוגגים את יום הניצחון על הנאצים, ויש שם תמיד מצעד ענק, ומגיעות, תמיד היו מגיעים, אתה יודע, ראשי מדינה, וזה גם בהקשר הזה, הרוסים בעצם בסיטואציה לא פשוטה, אף אחד לא מוכן לבוא, הם גם מצורעים. הם מפחדים שיהיה דש מזלנסקי. בדיוק, היה דיווח השבוע ב-CNN מעמיק מאוד, על מפגשים מאוד קשים בצמרת הרוסית, עד כדי חשש בהתנגשות, שהביאו למצב שגרסימוב הרמטכ"ל, שהוא אגב איש צבא מאוד מאוד רציני, והיה שם גם טיהורים בהקשר הזה, דרש מפוטין להרחיב את ה-FSO, את ה-730 שלהם, היחידה להבטחת 90, שמאבטחת רק את הנשיא ואת הרמטכ"ל, לעוד 10 גנרלים. יש היום 10 גנרלים ברוסיה, שמאובטחים ברמה מאוד גבוהה, גם מחשש של איום רחפנים אוקראיני, וגם מחשש להתנגשות פנימה. זאת אומרת, יש בפירוש אירועים בתוך רוסיה שהם לא רגועים, ואני חושב שצריך לקחת בחשבון, תכף נעמיק בזה עוד שני דברים. אחד, הם איבדו 12,000 טנקים. שתבין את המספר, מתוך כמעט 14,000 טנקים, נכנסו למלחמה עם 4,000 טנקים פעילים, שתבין, נגיד, לצבאות כמו גרמניה יש 200 טנקים, זה הסדרי גודל, כן? הם נכנסו עם 4,000 טנקים, ועוד בערך 10,000 במחסנים, והרחפנים האלה פירקו להם את היכולת לזוז, ואולי הדבר הכי דרמטי בעיניי, וזה הסייפה שלך, קו המגע לא זז, גילי, כבר 3 שנים. עכשיו, שקו מגע לא זז, וזה קו מגע ענק, אני חושב שזה כמעט 2,000 קילומטר או משהו בסגנון, כשאתה כאילו מחשב את כל הציר, אז זה אומר לך את כל מה שצריך לדעת. והתחשיב האמריקאי, אני יכול לספר לך, מפגישה שהייתי בתדרוך של ג'ייק סליבן, שאז יועץ הביטחון לאומי האמריקאי של ביידן, בזמן המלחמה, לקראת סוף 24, הוא אמר משהו מאוד מעניין בעיניי. הוא אמר, בסוף, כי שאלו אותו בתשובה לשאלה, למה אתם לא נותנים ציוד לאוקראינים לדחוף את קו המגע מזרחה, ולתקוף בעומק רוסיה? אז הוא ענה, תראו, אפשר להבין מהתשובה שלו, שאמריקה שמחה מקו המגע הזה. כי נוח, הם קיבלו את כל הגז, את כל שוק הגז האירופאי. שוודיה ופינלנד נכנסו לנאטו, שזה משהו שאמריקה מאוד מאוד רצתה הרבה שנים. תחשוב על קו המגע של נאטו בואכה קוטב... הוסיפו 2,500 קילומטר. בואכה קוטב צפוני, מה שאחר כך טראמפ עשה עם גרינלנד, כאילו זה אזור אינטרסי מאוד מאוד משמעותי של ארצות הברית. ואם אנחנו נדחוף את רוסיה מזרחה ונתערב בקו המגע הזה, כי אנחנו מאמינים שהם לא יכולים לדחוף מערבה, יש סיכון לא מבוטל של פצצות גרעיניות טקטיות שפוטין ישתמש בהן. אז האמריקאים בעצם אומרים, תשמעו, הקו מגע הזה לא זז. כדי להזיז אותו משמעותית מזרחה, צריך להשקיע המון כסף, ולהסתכן בזה שפוטין ירגיש עם הגב לקיר וישתמש בנשקים גרעיניים טקטיים, ולכן, אוקיי, זה קו המגע, ונחיה עם זה. רק משפט, יונתן, למיטבי הזיכרון, גם במלחמת העולם השנייה עמדו שתי צבאות אחד מול השני במשך 4 שנים, ומי שהרוויחה הייתה ארצות הברית. כי בזמן שאלה פירקו אחד... הראשונה, סליחה, כן. הראשונה. כי בזמן שארצות הברית, בזמן שהם מפרקים אחד את השני, ארצות הברית מלווה כסף, ונהיית בירת הכלכלה העולמית. אז פשוט אני בטוח שזה גם יושב להם בראש. מלחמת החפירות הזאת, במלחמת העולם הראשונה, הספר והסרט, אין חדש במערב, All Quiet on the Western Front, תראו את זה, זה פשוט מדהים, אתה יודע, גם הריקבון, המוות, הגופות במלחמת החפירות הזאת, לא יאומן, השימוש, הסיפור המטורף של פריץ הבר, מכיר את הסיפור הזה? סיפור פסיכי, יהודי, אחד מזוכי הנובל הראשונים בכימיה,
על אמוניה, הוא גילה את האמוניה, הוא בעצם יצר את הדשנים, הוא פתר את העולם מהמשוואה של מלטוס, שיש יותר מדי, האנשים צומחים אקספוננציאלית והאוכל ליניארית. כן. בזכות פריץ הבר, המדען היהודי הזה, אנחנו הצלחנו לייצר אוכל שהדביק את הילודה, אוקיי? כן. האיש הזה הוא פטריוט גרמני, הוא ממציא את אחד מהחומרים של חומר הלוחמה הכימי הראשון, שבחפירות, אחד הרעיונות של הגרמנים היה, בוא לא נחצה את החפירות כי כולנו מתים, פה פשוט נשלח ענן גז לצד השני. וואו. פריץ הבר, לא עזר לו שהוא היה זוכה נובל, ולא עזר לו שהוא עזר לצבא הגרמני להחזיק את החזית. בתחילת שנות ה-30, הוא בורח מגרמניה, בגלל שמאוד ברור לו, שלמרות שהוא גם אפילו, אם אני זוכר נכון, הוא גם מתנצר באיזשהו שלב. ברור לו שכל הדברים האלה לא יעמדו לו. הוא בורח, הוא מת בשוויץ, מסכן וגלמוד, והמשפחה שלו, ולא מעט יהודים, נרצחת בציקלון B, שהוא נגזרת של ההמצאה שהוא המציא. שתבין. אז מלחמת החפירות זה אחד הדברים באמת, אם אתה רוצה לראות את הסרט הזה שינה לי הרבה פרספקטיבה, אתה יודע, איך נראו מלחמות פעם, עם הרובים האלה, עם החרב, אתה יודע, עם הסכין בקצה. נקודה אחרונה אולי, ואז תיקח כאילו לעולם של, אני חושב שקוראים דברים מדהימים שם, ואילון וכל זה, גם עולם הקשב"מים, הכלי שייט הבלתי מאוישים, הם מהפכה משוגעת במלחמה הזאת. האוקראינים הצליחו להפיל את האונייה הכי חשובה של הצי הרוסי, המוסקבה. זה דבר שלא קרה מאז 1903, כשהיפנים הפילו את אוניית הדגל הרוסית במלחמת יפן-רוסיה, והם עושים את זה עם טילי נפטון, טילי שיוט שלהם, שהם פיתחו, ועם כלי שייט בלתי מאוישים. סיפור מדהים, באמת, הלוחמה הבלתי מאוישת האוקראינית, כולם מדברים על הרחפנים, אבל גם בים, הם, בצירוף זה שטורקיה לא נותנת לאוניות להיכנס בבוספורוס ובדרדנלים, ומחזיקה חזק את המיצרים, ולא נותנת לרוסים בצורה קלה לתגבר, בעצם גרמו לרוסיה לאבד את כל החזית הימית. חלק מתוכנית המלחמה הרוסית הייתה דרך אודסה ודרך קרים, לאכוף מצור, ואתה יודע, לנחות גם על החופים. זה לא קרה. זה סיפור מלחמה באמת באמת מדהים מה שקורה שם. כן. ומבחינת הכלכלה הרוסית, הריבית כרגע במשק היא 20%, אז אתם מבינים שזאת כלכלת מלחמה 100%, וכמו באיראן, כך גם ברוסיה, כשהעסק מסתבך, מה עושים? סוגרים את האינטרנט, ונכון לעכשיו ברוסיה אין גישה לאינסטגרם, או טוויטר, או פייסבוק, או סנאפצ'אט, או סיגנל, ואתם יודעים למי יש גישה? לטלגרם. אתה יודע למה? כי הצבא הרוסי מתקשר דרך טלגרם, כי המכשירי קשר שלו כל כך ישנים, הם בכלל לא תופסים אם יש עץ בין השני העמדות, אז כן, קצינים רוסיים מתכננים מתקפות דרך טלגרם, לכן זה עדיין פעיל. אגב, רוסיה עושה את זה, היא סוגרת שרתים להגביל את האינטרנט, ונכון לכרגע יש ברוסיה רבע מכמות השרתים הפעילים שיש בישראל, וזו מדינה עם שטח גדול משלנו פי 750, אז אתם בוודאי מבינים שהמצב שם, יש שם מצוקה, אבל כשפוטין, הרי האסטרטגיה שלו היא כל הזמן לנסות ולהחביא את ההסתבכות הזאת, אבל זה הולך ונהיה יותר קשה, בעיקר יונתן, כשרוסיה תוקפת עמוק, שאוקראינה תוקפת עמוק בתוך שטח רוסיה, וטופסה היא עיר בת 60,000 תושבים, ששוכנת בדרום רוסיה, בערך 150 קילומטר צפונית לסוצ'י, איפה שהייתה אולימפיאדת החורף ב-2014. מה שמיוחד בטופסה, זה שהיא מארחת את מזקקת הנפט הכי גדולה של רוזנפט בים השחור, והיא מזקקת בערך 250,000 חביות נפט ביום, ומאז ה-16 באפריל העיר הזאת חוטפת כבר 4 התקפות נפרדות, ביעדים של עשרות כטב"מים אוקראינים, והנזק הוא שמכלי אחסון ומתקן העיבוד הגולמי נפגעו, והמזקקה הפסיקה לפעול לחלוטין, ולא יודעים מתי תחזור לפעילות. אבל אוקראינה מרביצה פה לרוסיה ביעד שנמצא 500 קילומטר מאוקראינה, הכטב"מים עפים בגובה נמוך מעל הים השחור, ולרוסיה אין פתרון, ואולי החלק הכי גרוע מבחינת פוטין, זאת חלק מהריביירה הרוסית, העיר הזאת טופסה, והיא כרגע אפופה בענן שחור, מגעיל ורעיל למי שראה באינטרנט, גשם שחור יורד על העיר, וכתמי נפט מתפשטים כבר 50 קילומטר מהחוף, אז את האסון האקולוגי הזה קשה להסתיר,
ואתמול שמענו שכטב"ם אוקראיני פוגע בבית דירות יוקרתי בלב מוסקבה. זאת אומרת אני רוצה אבל כאילו לסבר את אוזניכם, שנאטו מייצרת בערך 400 או כמה מאות כטב"מים בשנה, ובתוכניות העבודה של אוקראינה ל-2026 הם הולכים לייצר 8 מיליון כטב"מים. ומה שמעניין אותי פה לדבר עליו, יונתן, זה שבמלחמת העולם הראשונה היא הביאה לנו את הטנק. מלחמת העולם השנייה הביאה לנו את המטוס מבחינה קרבית. מלחמת רוסיה-אוקראינה מביאה לנו full on, full power, את הכטב"מים. ורציתי לשאול אותך, מה האופציות שיש לפוטין? זאת אומרת, הוא יכול להציע הפסקת אש, אבל אוקראינה לא מסכימה בלי ערבויות. הוא יכול לנסות לנצח, אבל הוא עושה את זה כבר 4 שנים. בסוף הוא אוסף סטודנטים ומעלה אותם למסעיות, ואתה יודע, העצה שלי לפוטין, למי שטיפה מכיר את ההיסטוריה של רוסיה, זה תיזהר מהאימהות הרוסיות. כי האימהות הרוסיות הם אלה שמפרקות אותך. במלחמת העולם הראשונה, מהפכת פברואר, שהתחילה במרץ, אבל זה בגלל שלוח השנה הרוסי הוא אחר. כן. זו הייתה שביתה של 40,000 פועלות טקסטיל מפטרוגרד, ו8 ימים אחר כך הצאר הרוסי יצא מהמלחמה. בשנות ה-80 באפגניסטן, הנשים הרוסיות מחו נגד החיילים, והחישו אותה נגד שולחי החיילים, והחישו את הנסיגה הסובייטית. וחבר'ה, 1995 צ'צ'ניה, ועדת אימהות החיילים, בונה, הם ג'דאיות, האימהות הרוסיות, הן שולחות 200 אימהות לצעדה אמיצה, ללב שטח הקרבות, מגיעות לתוך הבסיס הקדמי של הרוסים, יושבות מול הגנרל, ואומרות לו מספיק. ואני חושב שפוטין צריך מאוד לחשוש מזה. 4 נקודות קצרות על זה, אני חושב שאתה מדייק שם ממש בכל התיאור. אחד, תראה איזה נזקים כלכליים. למשל, הסגירה למשל של ינדקס, ארקדי וולוז', יזם עם דרכון ישראלי, מה שנקרא, בורח משם. ינדקס הופכת להיות חברה שאי אפשר לעשות איתה עסקים. מגיע לישראל, מקים חברה בתוך 3 שנים, כן? שהיא היום אולי אחת מחברות הענן הכי חשובות שמספקות פתרונות לגדולות, חתמה עכשיו על חוזים עם כל הגדולות. בוא נראה, סתם נסתכל רגע על המרקט קאפ, אני חושב שיש לי את זה אצלי, כן. נביוס, מרקט קאפ כבר $50 מיליארד, קפצה פי 2 בשלושה שבועות האחרונים, נסחרת כבר $200 למניה. תחשוב שכל הדבר הזה הוא רוסי, הוא היה יכול להיות ברוסיה. כן. מחירים כלכליים אדירים. 2, אתה תיארת מחיר של 400,000 חיילים, ותראה, הם עדיין לא נכנעו, והם עדיין לא מוכנים לוותר. רוצה לומר, גם מה שחושבים על איראן, כל המחשבות האלה של, אתה יודע, מה, רוסיה מסוגלת לספוג 100,000 חיילים הרוגים ולא להיכנע? הנה, התשובה היא כן. התשובה היא כן, בסדר? איראן גם מסוגלת. זאת אומרת, המחשבה שלנו על המרחב הזה של העולם, בהיבט הסיבולת כאב שלו, אני חושב אנחנו בהערכת חסר. הנושא השלישי, תראה, הייתה תקיפה, באותו זמן שתקפו במזקקה, תקפו 1,500 קילומטר מקו המגע, בבסיס צבאי שקוראים לו שגול, בערי אורל, והם פירקו שם, לפי הדיווח, ועוד לא אימתו את זה, 3 מטוסי סוחוי 57. סוחוי 57 זה ה-F-35 הרוסי, זה כאילו state of the art, פאר היצירה, $150 מיליון ליחידה. כל כך קשה לרוסים לייצר, שהם מייצרים בערך 2.5-3 מטוסים בשנה. אז אם אתה מוריד להם 3 מטוסים כאלה, פגעת בשנת ייצור שלמה. תחשוב, אני לא יודע אם ראית את הסרטונים, הם מגיעים לתוך האזור, ומפרקים את המטוסים ככה כשהם בתוך מין, אפילו לא דיר תת-קרקעי, כאילו מין כזה, הרוסים כל כך עדיין, אחרי כל המלחמה מרגישים אינבינסיבול. זה דבר מדהים. אז זה מגיע עד שם. ובוא לא נשכח, יונתן, את מבצע קורי עכביש המדהים והמפורסם, שמסעית מתגנבת לתוך רוסיה, 117 כטב"מים יוצאים מהגג של המכולה, ומשמידים שליש מצי המטוסים מהמפציצים ארוכי הטווח של רוסיה, ויוצרים נזק של $7 מיליארד. ולכן אני רוצה לחבר לנקודה האחרונה שלי, לחבר למה שאתה אומר על הכטב"ם,
המלחמה הזאת הביאה את הכטב"מים ואת הנחילים, אבל היא גם הביאה את הבינה המלאכותית שמתזמרת את כל הדבר הזה, באופן סורס, כאילו, פעם היית צריך לקנות, מצורך העניין, פלנטיר, למערכות יקרות, מה שהאוקראינים עושים זה לא רק מתפעלים את הרחפנים, ומייצרים אותם, הם גם בונים את כל אתה יודע, בגיט-האב, כן? ממש, בקוד הכי אופן סורס, הכי פשוט את המערכות שעושות את התזמור של הכלים, ולכן אנחנו רואים כאן בעצם disruption מאוד מאוד עמוק, שהוא לא רק הכלי עצמו, לא רק הכלי הבודד, כן עם סיב אופטי או לא עם סיב אופטי, או כן רחוק או לא, כן FPV, מה שנקרא מוטס, על ידי מטיס עם משקפי VR או לא, לא VR, משקפיים של הטסה מרחוק, אז בסוף צריך גם מערכת שמתכללת את כל הדבר הזה, וגם רוכשת מטרות בזמן אמת וכן הלאה, ולכן אני מסכים איתך, זאת מלחמת הכלים הבלתי מאוישים, גם בים, האוקראינים עשו דברים מדהימים בים, וגם ברחפנים. דרך אגב, אפרופו ארקדי וולוז', סיפור קטן שקשור לישראל, אתה מכיר את חברת המוניות יאנגו? כן. כן. אתה יודע מאיפה היא הגיעה? שהייתה של ינדקס, כאילו. נכון, לא? מה זה מעניין כן. את ארקדי וולוז' יאנגו? אתה לא מעניין אותו, מה שקרה, יש לו את הגט טקסי של מוסקבה. חברה, יאנגו דרך אגב, למי שלא יודע, זה כמו המתחרה של גט טקסי בתל אביב, וגט טקסי החליטו שהם נכנסים למוסקבה, והוא אמר להם, בואו תעופו לי מהשטח, תישארו בעניינים שלכם, אל תבואו לי למוסקבה, וגט טקסי אמרו, לא, בוא נבוא. באו לו למוסקבה, אז הוא פרינציפ, פתח להם את יאנגו בתל אביב. אגב, הוא ניצח, כי גט טקסי לא הצליחו כלכלית, ובסוף נמכרו. אבל סתם, זה מעניין, היה פעם בסדרה של לארי דיוויד את ה-spite businesses, לפתוח עסק דווקא, אז הוא שם להם יאנגו לתוך הפנים שלא יתעסקו איתו במוסקבה. אז בוא נסכם את האייטם הזה לפני שאנחנו מתגלגלים מעניין לעניין, ממש באותו נושא. אני חושב שהוכח שוב ושוב, אין לך אויב מסוכן מאמא רוסיה, ושאתה מתחיל לגייס את הסטודנטים למלחמה, כנראה שהשלב הבא זה אמהות רוסיות בכיכר האדומה במוסקבה. נקווה שכן, ונקווה שבאמת זה ייגמר, או שמישהו ידפוק לפוטין כבר, שיסיים איתו, כן. אבל גילי, אמרת דבר ששווה רגע שתגיד עליו עוד מילה, כי הוא בעיניי יותר עמוק מרק משפט, וזה הסיפור של סטארלינק ואילון מאסק, ואיך הוא מאפשר לכל הרחפנים האלו להתנהל. בדיוק, לא, אני רוצה להגיד משהו על זה, כי אני חושב שאחד הלקחים שאנחנו צריכים להפיק, בגלל ההצלחה של סטארלינק בשדה קרב הזה, ושהוא הצליח לפרוס בעצם את החופה של הקונקטיביטי עבור כל הרחפנים וכל הדברים האלו, אנחנו חשבנו שזה יקרה באיראן, גם האמריקאים. והכניסו לאיראן מסופי סטארלינק וזה, ואז מה קרה? האיראנים עם הסינים הרבלו, וגם נוצרה סיטואציה שבגלל שהם הרגו 30,000 איש בבתים, כאילו שדה קרב חזית, זה לא אותו דבר כמו שדה קרב בתוך עיר שמתפקדת. והאנשים שהביאו סטארלינק הביתה כל כך פחדו להפעיל את המסוף, כי הוא כן מאפשר יכולת לדעת מאיפה הוא פועל, שלא ידפקו להם בדלת הבסיס, שפשוט יתנו להם כדור בראש, ולכן הם לא מפעילים את הסטארלינק. היו המון שאלות בשבועיים הראשונים, למה סטארלינק לא עובד, וזה עבד באוקראינה, אז חבר'ה, לא כל דבר אפשר להעתיק. אותה טכנולוגיה שעובדת בשדה קרב של חזית של 2,000 קילומטר, שבה קשה מאוד לאתר כל מסוף, לא תעבוד בעיר שאתה רוצה לייצר באפקט של מחאה, כי האכזריות של הבסיג' ושל משמרות המהפכה היא כל כך אגרסיבית, שגם יש פתרון טכנולוגי סיני, וגם אכזריות בלתי נסבלת. אז כשאנחנו חושבים מה אפשר ללמוד משדה לחימה, צריך גם לקחת בחשבון ששדות לחימה הם לא אותו דבר, ולא, אתה לא יכול לקחת משהו משדה לחימה אחד, ולהגיד, זה הסטארלינק יפתור לי. כי למדנו באיראן שזה פשוט לא קרה. כן, אתה מוביל אותי בדיוק לאייטם הבא, כי אם באוקראינה עסקינן, אז אני חושב שאחד המומלצים לאיתור העוז במלחמת אוקראינה, הוא כנראה אילון מאסק. ואני אספר לכם סיפור לא יאומן על מה שקורה שם, בדיוק עם מה שאתה מדבר, עם סטארלינק. אז שימו לב לנתון משוגע. ב-2025, הכטב"מים אחראים ל-65% מכל העבדות בשדה הקרב. לא טנקים, לא מטוסים, לא ארטילריה, לא צלפים, רחפנים. וכמו שאמרנו, אוקראינה תייצר השנה 8 מיליון רחפנים. והנשק שמשנה הכל נקרא בעצם FPV, First Person View.
דיברת על זה, יונתן, זה כטב"ם שעולה $500 ומפעיל אותו בחור שיושב עם משקפי מציאות מדומה, מרחק 25 קילומטר מהמקום שהכטב"ם הזה פוגע אחר כך. האוקראינים כבר הורידו עם FPV מסוק מ-8 רוסי. הם פגעו, כמו שאמרת, בספינות מלחמה רוסיות עם כטב"מים ימיים. הם בעצם יצרו רצועת ביטחון של 15-20 קילומטר מהגבול שלהם, שהיא נקראת קיל זון, מהטעם הפשוט שכל מה שנכנס לשם עם דופק, יוצא בארון. אז מה עשתה רוסיה? תשמעו איזה סיפור. מה עשתה רוסיה? התחילה לתקוף עם כטב"מים משלה. הבינה שזה המשחק. התחילה לתקוף עם כטב"מים משלה, אמנם קצת יותר יקרים. ואיראנים. ואיראנים. כן, כן. נכון, נכון. הכטב"ם הרוסי מוליניה עולה $1,000, אבל יש לו טווח של 50 קילומטר. וכטב"ם BM-35 שהכי הפחיד את האוקראינים כי הוא מונע בבנזין, ויש לו טווח של 500 קילומטר. אז הרוסים, מבחינתם, ניסו לאזן את שדה הקרב. דרך אגב, אני חייב לכם חוב ממקודם, כי אני יודע שהרבה שאלו. לרוסיה יש 400,000 הרוגים, ו1.2 מיליון נפגעים במלחמה הזאת. לא ברור לגמרי, אבל היחס הוא בערך 1:5. על כל 5 רוסים הרוגים יש 1 אוקראיני, והסיבה לזה היא שהרבה יותר קל להיות צבא מגן, מחופר ומוסתר, כי כמו שאמרת יונתן, הקו הרוסי הוא זה שצריך לזוז, הקו האוקראיני הוא זה שמתגונן, ולא יעזור כלום כמו שהצבא הישראלי יודע מהרבה מלחמות שלו, כשאתה מסתכל אחורה ורואה את הבית, אתה חייל הרבה יותר אפקטיבי מזה שכתפו אותך באיזה כפר נידח ברוסיה, נתנו לאמא שלך $20,000 וספר תהילים. אז כנראה שהחייל האוקראיני הרבה הרבה יותר אפקטיבי. אבל תשמעו, נמשיך את הסיפור. האוקראינים מבינים שהכטב"מים הרוסים האלה מאוד אפקטיביים, והם מבינים שהם מונעים על ידי סטארלינק. כי הכטב"מים האלה צריכים אינטרנט, שנעשה את זה פשוט, הם צריכים אינטרנט. הם רואים ששיבוש רדיו לא עובד, כלומר הכטב"ם מונחה לוויין. הם גם שומעים, כשהם מצוטטים לקשר הרוסי, הם שומעים מפעילים רוסיים מסבירים לקולגות שלהם איך לקייל את הסטארלינק. בקיצור, הרוסים קנו סטארלינק פיראטיים ברחבי העולם, ושלחו אותם הביתה כדי להתמודד עם האוקראינים. הלכו האוקראינים, סיפרו לאילון מאסק. אז מאסק נתן הוראה להפסיק תקשורת לכל מסוף סטארלינק באזור הקרבות, שלא נמצא ברשימת המסופים המאושרים, שזה של הצבא האוקראיני. וחבר'ה, לפני שבוע ומשהו, האוקראינים יוצאים למתקפה בז'פוריג'יה, הרוסים שולחים כטב"מים כהרגלם, וכולם נופלים מהשמיים ומתרסקים לאדמה. הם עיוורים, אין להם סטארלינק. ואוקראינה כבשה בלילה אחד שטח שגדול פי 4 מגוש דן. רק תראו מה זה אפקט של כטב"מים במלחמה. פי 4 מגוש דן, 200 קילומטר רבוע, בלילה אחד. הסבר קצר למאזינים לפני שאני מעביר אליך, יונתן. נכון, לרוסיה יש לוויינים. אבל כדי לאפשר, לוויין עושה סיבוב כל 4 שעות מסביב לכדור הארץ. כדי לאפשר לכטב"ם לטוס באופן סדיר מעל תא שטח, צריך שבכל רגע נתון יהיו לו בעצם 3 לוויינים בקו אווירי, כדי שהוא ידע איפה הוא נמצא, זה נקרא triangulation, הוא צריך להיות בקשר עין עם 3 לוויינים. לרוסיה אין את הכמות הזו, יש לה בסך הכל 300 לוויינים בגובה גבוה, ולסטארלינק יש 7,000 לוויינים בגובה נמוך. אז בכל רגע נתון כל לוויין, בהחלט רואה 3 לוויינים, אז זה רק רציתי להסביר את היתרון הצבאי המוחץ, יונתן. יש לנו כאן סיפור מדהים של אימפקט של בן אדם אחד על שדה מערכה כל כך גדול. נכון, נכון, ואני חושב, יש פה בעצם 2 נגזרות, אחד אמרנו, זה דבר שאי אפשר להעתיק מזירה לזירה, אנחנו חשבנו שזה יכול לקרות באיראן, ואני חושב שזאת הייתה איזושהי אקסיומה, כאילו הופיע על השולחן של המתכננים, הם יחברו את האינטרנט, אילון יביא את סטארלינק, וכמו באוקראינה, הכל יסתדר, זה לא קרה בשילוב בין היכולות הסיניות שפועלות באיראן, והאלימות של הבסיס, זה דבר אחד חשוב להבין, והדבר השני, גילי, זאת תמצית או ליבת ההנפקה של SpaceX.
כאילו, יש סיבה שספייס-אקס היא גם סטארלינק והיא גם XAI, כן? כי כל הרעיון הזה שאתה לוקח קונסטלציה של לוויינים, במה שנקרא low earth orbit, יש בחלל שני סוגים של לוויינים, לווייני תקשורת, שהם geostationary, לווייני גאו, הם נמצאים רחוק מאוד מכדור הארץ, ומסתובבים עם כדור הארץ. ואז הם כאילו נמצאים בפוזיציה, כאילו באותה פוזיציה, כן? כי הם זזים עם הכיוון של כדור הארץ, אז הם מספקים לך כיסוי, שיש משחק כדורגל, או לא משנה, מספקים לך כיסוי קבוע. אבל זה נורא רחוק מכדור הארץ, הלווייני ריגול, הם לא יכולים להיות באותה נקודה, כי אז אתה צריך מצלמה וכלי צילום, אתה יודע, למרחק גדול. אז את הלוויינים האלה פורסים ב-low earth orbit, וכמו שאתה אומר, כל שעה וחצי, שעתיים, הם עושים סיבוב מעל הנקודה, אוקיי? הם נותנים לך coverage. ולכן, אומר סטארלינק, אני אייצר קונסטלציה שלמה, של לוויינים קטנים, ב-low earth orbit, ואני אקבל את מה שאני צריך. כן. אז זאת התזה שבסוף, יכול מאוד להיות שכל הפייבר אופטיקס, וכל הדברים שאנחנו פורסים פה על כדור הארץ, יהיה לה רידנדנסי, כאילו יתירות כמעט מלאה, יהיה לנו גם סיבים אופטיים, וזה חשוב, כאילו אתה לא יכול לסמוך רק על החלל בגלל שיבושים אלקטרו-אופטיים, אבל יכול להיות שעוד 10 שנים, וזה לדעתי יהיה, אנחנו נראה, או לוואי ונראה את ה-S1 של SpaceX ממש בשבועות הקרובים, ונלמד. בוודאי שתראה, כן. כמה משמעותי הביזנס הזה, ומה הולך להיות גרף הצמיחה שלו, בעיניי מאוד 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 משמעותי. כן, אני רוצה להסביר אולי קצת, לא להיות טכני מדי, אבל להסביר למאזינים שכל המערכת שמרושתת באנטנות סלולריות, הסיבה שצריך את המערכת הפיזית, והסיבה שכרגע אילון מאסק וסטארלינק לא מסכנים את זה, היא שכשאנחנו מדברים בטלפון, כשאנחנו מתקשרים אחד עם השני עם טלפונים חכמים, יש המון אפלוד, האפלוד הוא בעיה. מכשיר קטן שישלח אותות שהם לא טקסט או וויס ללוויין, זה מאוד מורכב, המכשיר קטן מדי, זה לא יעמוד בזה, אבל כשאתם מדברים על אינטרנט בחלל, באינטרנט רוב העבודה היא דאונלוד, אנחנו מורידים מידע, אנחנו מורידים סרטים, אנחנו מסתכלים בווידאוים, וזה לוויין עושה בצורה נהדרת, לא משנה כמה קטן המכשיר הקולט. אז באמת שאילון בעצמו אמר את זה, יונתן, שיכול להיות שיש פה משהו גיאופוליטי עצום, שבעצם איראן בעתיד לא תוכל לסגור את האינטרנט, כי האינטרנט יהיה בחלל ולא בצינורות שלה. אני רק רוצה לומר, לפני שאנחנו עוברים לאייטם הבא, שכמובן שלאור מה שאנחנו מתחילים לראות בלבנון, בוא נתפלל, נקווה ונאמין, שקציני צה"ל שהביאו לנו את 7 באוקטובר בעיוורון שלהם, הוחלפו בקצינים שחושבים 3 ו4 צעדים קדימה, כי הרחפנים האלה מביאים בשורת לחימה אסימטרית מאוד מסוכנת. כשרחפן של $500 יכול להוריד טנק של $3 מיליון, צריך להיות על זה עם 700% של פתרונות. גילי, עזוב את לבנון. עזוב את לבנון, יהודה ושומרון. תחשוב שאתה, מה זה? זה תווך של 10 קילומטר להגיע משם לנתב"ג, לכפר סבא. חד משמעי. ותחשוב שגם כל ארכיטקטורת ההגנה הישראלית שיושבת על ממד והתראה, יש לך הזקה, אתה נכנס לממד, וזה עובד מדהים. תראה את המלחמה שטלנו עכשיו בשנה האחרונה, פעמיים מתקפות בליסטית אדירות. אם אני מפעיל לך FPV מהבית שלי בכפר, אני יודע מה, נכון. סילת השרקיה, ואני יושב בחדר שלי ומטיס לך את הרחפן הזה לתוך הזה, כשאין בכלל הזקה, גם כל תפיסת ההגנה של הממד והמקלט, זה לא רק לבנון, אנחנו נפגוש את זה בבתים שלנו בתל אביב, אם לא נמצא לזה פתרון מהיר. נכון, ורמת דוד זה 60 קילומטר מהגבול בסך הכל עם לבנון, לא צריך להבריח במחולות ולא צריך שום דבר. או מג'נין, 10 קילומטר מג'נין, גילי. 10 קילומטר מג'נין, פחות אפילו. אגב, דוגמה טובה זה, לקרב הטכנולוגי, זה מערכת אור איתן, שהתחילה להיות מבצעית, והיא מורידה טיל של $1,000 בעלות של שקלים בודדים. חבר'ה, זה הכיוון, אז כל ההייטק שלנו, חבר'ה, צו 8, למצוא פתרונות יותר טובים מאשר למתוח רשת לולים מסביב לטנק. אנחנו איתכם וסומכים עליכם. ואני רציתי להגיד לך משהו, שדיברת על SpaceX ואילון מאסק ו-OpenAI, אני לא בטוח ש-OpenAI לא תהיה בסוף חלק מהאימפריה של אילון מאסק. אני לא בטוח, תדע לך. אבל לא זאת הנקודה, כי כרגע הם בבית משפט. כן.
אילון מאסק בבית משפט נגד OpenAI, סיפור נהדר, נפלא, מרתק, שאני מאוד שמח לצלול אליו. הסיפור שלנו מתחיל ביולי 2015, חבר'ה. אילון מאסק, אהובנו, friend of the pod, עושה מסיבת יום הולדת, 44, הילד בן 44, בריזורט בנאפה ואלי בקליפורניה. בשולחן 4, יושב אילון מאסק עם חברו לארי פייג' מייסד גוגל. אני ממש לא יודע שזה השולחן 4, אבל זה התאים לי נורא. השניים מקשקשים, ופייג' בעצם מספר לאילון על ה-AI, הרי גוגל המציאו את זה, על AI ומה הוא הולך לעשות לעתיד האנושות. ואילון נחרד ואומר לו, אבל לארי, זה דבר פשוט נורא. שהשתלטות המכונות על האדם זה דבר נורא, ולארי פייג' מצידו מאשים את אילון, יונתן, תשים לב איפה החבר'ה האלה חיים, הוא מאשים את אילון שהוא מעדיף אינטליגנציה אנושית על פני אינטליגנציה מלאכותית. בראש של פייג', אני רוצה שתבינו מי זה מייסדי גוגל, איזה וואו, אולטרה אלה, בראש של פייג' מי בכלל אמר שעתיד האנושות הוא לא עתיד שבו האדם והמכונה משולבים זה בזה, סייבורגים. פייג' קורא למאסק ספיסיסט, שזה אומר גזען מינים. יעני, אתה מעדיף את המין האנושי על המין הרובוטי. אתם קולטים מה זה? איך הם מדברים? ולטעמו, אילון מאסק מפלה את הבינה המלאכותית לרעה, רק כי היא לא ביולוגית. וואו, תנוח, פייג', תנוח, אבל מה זה מה שהוא אומר לו? השיחה הזאת מסתיימת בריב גדול, הם לא מדברים, ואילון מחליט שצריך להציל את האנושות. כמה שבועות אחר כך הוא יושב עם סם אלטמן, והשניים מחליטים ליצור חברת בינה מלאכותית מתחרה, בחברה שאינה למטרות רווח, כדי שהאנושות תוכל להשתמש בה, כדי לשמור על עצמה מהמכונות של לארי פייג'. זה מה שהיה, זה ככה הוקמה OpenAI. אילון מיד מעביר לסם אלטמן למלכר, מוסד ללא כוונת רווח, צ'ק של $38 מיליון. ב-2018 אילון מאסק עוזב את OpenAI כדי להתמקד יותר בטסלה וספייסיקס, ואחרי שאילון עוזב, OpenAI עושה הסכם ענק עם מייקרוסופט, ובעצם החברה כבר בכיוון של להיות למטרת רווח. ב-2023, אילון מאסק פותח את XAI, ותובע את OpenAI בטענה שגנבו לו את החזון, ומכרו אותו לבעלי הון. מה אתה יודע על זה, אילון? יונתן, איזה סיפור מופרע, שככה זה הכל התחיל? אני חושב שאנחנו רואים פה משהו שמאוד דומה ללידה של הטייקונים הגדולים בתחילת המאה ה-20, אתה יודע, גם הרוקפלרים וכל כאילו, יש כאן אנשים, קשה לנו לקבל את זה היום, כי יש בתי ספר, יש הרבה יותר אנשים משכילים וכן הלאה, אבל כמו שג'יי.די רוקפלר והטיפוסים שסביבו, ודיברנו שבוע שעבר על האנוס מירביליס, המדענים של תחילת המאה ה-20, הם היו מאוד רחוקים מההבנה של האדם הממוצע של מה שהולך לבוא. אתה מבין מה אני אומר? כאילו, ואנחנו חיים באיזו אשליה שאתה, אני ואילון, כאילו, בגלל שיש לנו חשיפה למידע וכולנו על טוויטר, לא? כמה רחוקה להיות ההבנה שלנו ושלו? כי אם היית אדם ממוצע באנגליה, היית אומר, אוקיי, ההבנה שלי ושל האצולה, או של האנשים העשירים, היא נורא רחוקה. הם באמת, הם היו בעולם, ואני לא, היום כולנו טסים, אז יש לנו איזו אשליה, שפערי המידע בינינו לבין הקצה של המנכ"לים והאנשים העשירים, ואלה שקובעים את ההחלטות על העתיד, הוא פער מידע קטן. אני חושב שמה שאתה מגלה מהשיחות האלה, שזה לא נכון, כי יש היום עוד פעם קבוצה מאוד קטנה של אנשים, שהיא ממש בקצה של ההבנה של מה זה AI. לאן הוא הולך, מה הוא יכול לעשות. דיברנו שבוע שעבר על ימפולסקי ועל יודקובסקי, כן, על אנשים שמתעסקים ב-AI safety. אנחנו לא מבינים את זה כמו שהם מבינים את זה. וזה שכולנו יכולים לעלות על ספיריט, תכף נדבר, לטוס לאן שהוא בעולם, וכולנו מכירים את העולם, ולכולנו יש אקסס לכל המידע שבעולם, שעד לפני 30 שנה לא היה לכל אדם. את זה גם אני, בן אדם באפריקה עם סמארטפון, אני יכול לגשת לכל, כאילו האשליה, שנוצרה דמוקרטיזציה של המידע, ולכן כולנו מבינים את העולם פחות או יותר אותו דבר, ולכן גם כל דביל הוא מומחה, וכל, אתה יודע, כאילו, גם זה חלק מהבעיה. מה שאתה מגלה מהטקסטים האלה שנחשפים בבית משפט ובהגשות של השיחה הזאת, ותחשוב, זה לפני 10 שנים פלוס.
זה כמה אז הם הבינו דברים שהולכים לקרות, ומה שהם יודעים לעשות וכן הלאה, ואנחנו התעסקנו ביום-יום שלנו, וחשבנו שאנחנו מבינים, ואנחנו בעצם לא, זה הטייקווי הכי גדול שלי מהדבר הזה. מרתק. ויונתן, אתה יודע, לכאורה, זו מילה של אילון נגד שני המייסדים, סם אלטמן וגרג ברוקמן. איך אני אגיד את זה? אבל לגרג ברוקמן שלנו היה מנהג. הוא מנהל יומן. ובארצות הברית במהלך משפט יש קטע שנקרא גילוי ראיות, דיסקאברי. ושם מכריחים את מר ברוקמן למסור את היומן האישי שלו, ואוי גרג, זה לא נראה טוב, לא טוב בכלל. כי ביומן של ברוקמן כתוב בין השאר, עם תאריכים, עם שעות, עם הכל, הוא כותב, להבטיח לאילון שהחברה תישאר ללא מטרת רווח, בזמן שמתכננים מבנה רווחי, זה שקר. מבחינה כלכלית, מה ייקח אותי למיליארד דולר? פשוט נעבור להיות רווחיים, כותב ברוקמן. הוא גם כותב, אני לא יכול לראות אותנו הופכים לרווחיים בלי מאבק מכוער מאוד. זה יהיה לא בסדר ומושחת מוסרית. אז וואלה, אני לא יודע מה השופטת תחליט. לגבי השופטת רות גונזלס, היא עצמה ציטטה את היומן הזה, כשדחתה את בקשת ביטול המשפט מטעם OpenAI בינואר, היא אמרה, תשמעו, הרישומים מרמזים שברוקמן התכוון להונות את מאסק, ולכן המשפט ממשיך. אגב, יומיים לפני המשפט, מאסק שלח לברוקמן טקסט, בוא נתפשר, ברוקמן ענה, בוא פשוט נוותר, אילון מאסק בתגובה, עד סוף השבוע סם ואתה תהיו האנשים הסנועים באמריקה. איפה הפופקורן, יונתן? זה מעניין. ותקשיבו, רק סתם שתדעו. כן, סליחה, אבל רצית לומר משהו? לא, אני אומר, זה מעניין. בדיוק היומן הזה מתאר את האסימטריה בהבנת העתיד. אנחנו בטוחים שבגלל שכולנו, אנחנו קוראים את אותם עיתונים וזה, אנחנו מבינים את העתיד פחות או יותר כמו שאנשים, אנחנו לא, גילי, אנחנו לא. החזית, גם פה בישראל, גם אנשים, אתה יודע, אסף רפפורט כזה, כן? או יבגני דיברוב, האנשים שבנו חברות סייבר גדולות. הם לא דומים לנו בהבנה של העתיד של הסייבר. אנחנו יכולים לקרוא את מה שאנחנו רוצים, אבל הם ממש במו ידיהם, או ישראלים שמתעסקים בקוונטום, כן? אנחנו נקרא ונבין, מי שממש עסוק לעשות את הקיוביט ואת הסימולטד קיוביט ואת כל הדברים האלה, הם לא מבינים את המציאות ואת העתיד כמו שאנחנו מבינים, הם בשתי פאזות מעלינו, וחשוב שנבין את זה, ממש חשוב שנבין את זה, והיומנים האלה ממש חושפים את זה, כי זה כאילו מכונת זמן, זה סופר קול, כן. ואם זה עדיין לא ברור, מאזינים יקרים, אם אתם מתכוונים להפר הסכם ולהתהפך על מישהו שנתן לכם 38 מיליון דולר, בחייאת, אל תכתבו על זה ביומן. בסדר? רק קצת להבין על התביעה הזאת, כיום, OpenAI היא חברה של 850 מיליארד דולר, לפי גיוס אחרון. אם ייפסק לאילון הסכום שהוא מבקש, הוא יעשה תשואה של 352,000%, כי הוא מבקש 140 מיליארד דולר, ואם בית המשפט יאשר את התביעה, אילון מאסק יהפוך לבעל ההשקעה הכי מוצלחת בהיסטוריה הכלכלית של האנושות, ואם אילון יזכה, זאת תהיה הזכייה, יונתן, השנייה בגודלה בתולדות ארצות הברית. אתה יודע מי הראשונה? לא. אני אגיד לך מי השלישית. התביעה השלישית בגודלה היא דליפת הנפט של Deepwater Horizon של BP, 2016, 20 מיליארד. אילון ב-140, 135 מיליארד. מי הכי גדול? רגע, אבל הוא דורש שישלמו לו את זה, או שימירו לו את זה לאקוויטי בחברה? same. אוקיי. אין בעיה. לא יודע, מי הראשון? איך אומרים? אנחנו מקבלים ויזה עדיף אבל קש. אין שום בעיה, מה שאתם רוצים. אוקיי. הכי גדול, 1998, חברות הטבק. כן, טבקו, ביג טבק. חויבו לשלם 206 מיליארד דולר על נזקי הבריאות שגרמו. אפשר קונספירציונת? Thank you for smoking, זוכר את הסרט הזה? אפשר קונספירציה מאוד מאוד קטנה, אני חושב, אפרת, את מוזמנת להכניס את האות. ל-OpenAI, יונתן, מה הבעיה הכי גדולה שלהם? הכי גדולה. קומפיוט, שרתים, נכון?
OpenAI, רק שתבינו, בדיווחים שלה למשקיעים, אומרת שהיא הולכת להזמין בשנתיים הקרובות $500 טריליון של שרתים. אבל חבר'ה, כולכם, כל החברה שווה $500 טריליון, קצת יותר, אתם מזמינים, זאת אומרת, המון. ולמי יש הכי הרבה שרתים פנויים על פני כדור הארץ? אתה שמעת על קולוסיס בממפיס. כן, לאילון מאסק, הגאון, הוא משרשר כבר 5 שנים, הוא משרשר H100 של NVIDIA, יש לו שם מפלצת. אז לאילון יש, אם תרצו את הכוח מחשוב, ל-OpenAI יש את הלקוחות שהולכים להצטרך $500 טריליון. וואו. אין מצב שזה נגמר עם סיגריה במרפסת של בית המשפט. סם, אני אוהב אותך. אילון, כל מה שרציתי זה שתכבד אותי. אבל סם, תמיד כיבדתי אותך. באמת אילון? כן סם. תן לי חיבוק. בוא נעשה משהו ביחד. בום! ואז הספייס-אקס שלך כמה? 4 טריליון? 5 טריליון? וכאילו, מה? אפשר לסגור את הבורסה, ללכת הביתה, לתת לכל אזרח מניה בחברה הזאת. אבל תשמע, יונתן, אל תתפלא אם הולכת להיות רעידת אדמה בנושא של OpenAI. יש להם את הלקוחות, יש להם את המיליארד משתמשים כל שבוע, אין להם את הדיסק ספייס, אין להם את הקומפיוט, הם נאכלים חיים על ידי כל אלה שיש להם את הדיסק. אנתרופיק. כן, זה גם יפרק את אנתרופיק. לא, אני חושב שיש שני דברים קצרים על זה. אחד, היה מודל השבוע שאני מנסה להבין אם אלה חדשות אמיתיות, שלכאורה מצליח לייצר, להתחרות בגדולים עם שימוש משמעותית נמוך באנרגיה ובקומפיוט. אני חושב שהולך להיות שם איזשהו שינוי באיזשהו שלב. אי אפשר, הברוט פורס הזה לא ימשיך לדעתי לעד. וזוכר שדיברנו על ה-equity wall, על ה-capex wall, זה כבר לא 610 מיליארד, זה כבר כמעט 720. זאת אומרת, זה עלה מאז שדיברנו. כן. ואני חושב שהקצה ששווה לדבר עליו, ממש לדקה, לפני שאנחנו עוברים לאייטם הבא, זה מפגש שי ג'ינפינג והנשיא טראמפ, עוד שבוע, אם הכל עובד זה. יש כבר ממש דיווחים, אתמול יצאו דיווחים מהבית הלבן, ש-AI ואיזשהו סוג של אמנת AI בין שני הענקים האלה, הולך להיות חלק מהפסגה. ויש פה דינמיקה, זה מה שימפולסקי התייחס אליו, שאומרת, בסוף זה משחק של 2 מדינות, ה-AGI, ה-Quest ל-AGI, כן? יש עוד שחקנים שחקים ב-AI, אבל ה-Quest ל-AGI זה בין סין לארצות הברית, ונכון לייצר איזשהו סוג של הבנות ברות אכיפה, שבה אומרים, לכל הפחות, אנחנו עובדים על narrow AI ולא על AGI. זאת אומרת, AI לרובוטים, AI לרפואה, AI לחקלאות, AI לא יודע אם זה אפשרי בכלל, אבל אני סקרן לראות שזה כבר מתחיל להיות חלק מהדיווחים, שבמערכת יחסים הבין מעצמתית יש טילים, איראן, טיואן, אנרגיה, חלל ו-AI. זה מאוד מעניין, זה לא דבר טריוויאלי. מאוד, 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 מאוד. אז בעיניי זה חלק מהסיפור. איזה כיף להיות קו ראשון לתהליכים טקטוניים שכאלה. ממש כמו לשבת איפשהו ולראות הר געש בונה יבשת. דרך אגב, יונתן, שמתי לב שאתה נהיה כל שבוע יותר ויותר טוב, אני לא יודע אם שמת לב, במעברונים. אתה שם לב? לא, שמת לב? ברגע שאני מקשיב לך טוב בהתחלה, אני חד על המעברונים. לא, באת והכנסת כמו בספיריט איירליינס, נתת קדימון, יפה מאוד. אז חבר'ה, ספיריט איירליינס, זה סיפור נחמד. סיפור גדול. גדול, חלק יחככו ידיהם בהנאה לראות, וואלה, סוף גנב לתלייה. כל מי שטס בספיריט. כל מי שטס בספיריט יגיד, הנה על דינקום, שמח שפשטתם רגל, אבל לא ה-17,000 איש שהלכו הביתה, אבל בואו נספר מה קרה. ביום שבת מתקבלת מחברת ספיריט איירליינס, החברה האמריקאית ה-low, super low cost, ההודעה הבאה. ספיריט איירליינס החלה בתהליך סגירה מסודר של פעילותה באופן מיידי, כל הטיסות בוטלו, ושירות הלקוחות אינו זמין עוד. והופ, 17,000 איש הולכים הביתה. ספיריט איירליינס, חקרתי את זה קצת, לא ידעתי, נורא מעניין, כמה בשנות ה-80, יונתן, כחברה במישיגן, הכרה, שבכלל ארגנה טיסות לקבוצות של פנסיונרים שרצו לנסוע להמר בווגאס. זה איזה קטע אמריקאי, עולים על מטוס,
יושבים במכונה של איך זה נקרא? של הסלוט משין. כן, שותים איזה בלאדי מרי, ומכניסים quarter after quarter after quarter, והולכים הביתה, עולים למטוס חזרה. וב-1992, החבר'ה ראו שזה הולך כל כך טוב, שהם כבר קנו כמה מטוסים, כי פשוט יש תנועה בלתי פוסקת של אנשים. וב-2007, מנכ"ל החברה, בן בלדנזה, קוראים לו, הידוע לשמצה, ממציא את הקונספט שילמד מיליוני נוסעים בכל העולם לקלל כמו שהם לא ידעו שהם מסוגלים, כי מר בלדנזה, חברים, ממציא את הקונספט שנקרא bear fare, או בתרגום חופשי, המחיר הערום. אין סנדוויצ'ים, אין שתייה, רוצה להביא מזוודה, תשלם, רוצה לשבת ליד חלון, תשלם, ולמרות הכללות, אין מה לדבר, העסק עבד. 50% מהרווחים של ספיריט הגיעו מהאקסטרות, לא מהטיסה עצמה. אבל, כמו שאומרים, החבר'ה בלואו-קוסט מנתב"ג לאתונה, לכל שבת יש מוצאי שבת. וספיריט איירליינס, שסחטה רווחים מהשתייה של הנוסעים שלה, בעצם נתקעה בלי יכולת להעלות מחירים. והמתחרות הגדולות, דלטה ואמריקן איירליינס, למדו להתייעל, דחקו וצמצמו את מתח השוק שלה, ולפני שאני אעביר אליך, יונתן, ב-2022, כי זה גם חשוב לסיפורנו, זה בעצם זווית אולי המעניינת, ב-2022 ג'ט בלו מציעה לרכוש את ספיריט, ב$3.6 מיליארד, ומשרד המשפטים של ג'ו ביידן החליט שזו תחרות לא הוגנת, ולא מאשר את העסקה, והתוצאה, כמה שנים אחר כך, מלחמת איראן-ישראל מגיעה, מחיר הנפט מזנק, וספיריט איירליינס כבר לא יכולה לספוג את ההפסד. ורק שתדע, יונתן, אתה יודע מה הסימבול של המניה של ספיריט? לא. סייב. גדול. גדול. לא בר? חשבתי בר. לא, האמת לא רק. תשמע, זה סיפור בעיניי מדהים בכל כך הרבה מובנים. צ'פטר 11, כן? היא פשטה רגל, יכול להיות שהיא תשרוד אחר כך ותעבור איזשהו... איך הגעתי בכלל לכותרת? כי כמובן בתקשורת הבינלאומית העלובה, וזה גם תורגם לעברית, זה היה סיפור של איראן. העלויות של הדלק הסילוני הרגו את ספיריט. אוקיי. אנחנו מדברים על חברה, ופה אני חושב שיש סיפור מאוד מאוד מעניין, שבעצם המצוינות התפעולית שלה, כדי לספק לואו-קוסט, הייתה צריכה להיות כל כך גבוהה, שהם קיבלו שתי החלטות שבסוף אחת מהן הרגה אותה. וההחלטה המרכזית שלהם, ואולי נדבר אחר כך גם על הרגולטור האמריקאי בעסקה עם ג'ט בלו, כי זה עשוי היה להיות פתרון מאוד מעניין שנמנע מהחברה, היא החליטה שכל צי המטוסים יהיה אותו מטוס, גילי. כל צי המטוסים של ספיריט זה Airbus 320 Neo, המטוס הכי יעיל בדלק. נכון. אבל, ואתה יודע, שאתה חושב נגיד על אל על או על יונייטד כזה, אז יש Airbus ויש בואינג, ויש בואינג 737, ויש מלא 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 סוגים של מטוסים. לפני כמה שנים, ואתה זוכר שדיברנו על זה שיש אוליגופול בתחום המנועי סילון, שיש פראט אנד וויטני, יש ספרן, יש GE, יש רולס רויס, זהו, זה הספקים שיודעים לייצר. אז ספיריט, שכבר גדלה ומכרה כרטיסי טיסה $50, וזה, אתה יודע, גם ניו יורק וגם פלורידה, זה חתיכת זה, כל היעילות התפעולית של היכולת של להציע את המחיר, זה 14 עד 16 שעות באוויר ביום למטוס. זה כמו אוטובוס, כן? עכשיו, פראט אנד וויטני מודיע שאחת מאבקת המתכות במטוסים שלה, של A320 Neo, יש בה תקלה, ולכן צריך לקרקע כל מטוס, שיש בו את המנוע הזה, עד לרמה של 300 שעות ספורדית, כן? כאילו אחת לנגיד שבוע, כדי לוודא שאין בו את התקלה הזאת. וזה בעצם, זה ההתחלה של הקריסה של ספיריט. וואו, היא קרקעה 20 ומשהו, אני כתבתי לעצמי, כן, 25 מטוסים, 25%, סליחה, מהמטוסים שלה, היו צריכים להיות מקורקעים בכל רגע נתון. עכשיו, עזוב את זה ששום איירליין לא יכול להחזיק 25% קרקוע בכל רגע נתון, אבל שזה קורה לך, כשכל המטוסים שלך מאותו סוג, אז אתה עכשיו בבעיה מאוד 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 קשה, ושם התחיל המשבר הגדול. כי בעצם אתה עובר ממצב שיש לך 14 שעות טיסה רציפות ביום, על כל הצי, לנניח 11 או 10 וחצי, ואין לך מה שיש לחברות אחרות שאתה יכול להגדיל את האיירפר ולפצות. נגיד עכשיו, כרטיסי טיסה בגלל המיעוט בדלק סילוני, אגב, חדשות מאתמול, ישראל מעבירה דלק סילוני לגרמניה, לא יודע אם ראית,
כי לופטנזה, הקבוצה, לופטנזה אין לה דלק סילוני, והיא כבר התחילה לבטל הרבה טיסות, אז בעולם של חברות גדולות ופרימיום, הן פשוט מעלות את המחיר. הורדתי שעות, אם אני מ-14 שעות טיסה ביום עובר ל-11, אז כל הכרטיסי טיסה אני אחלק 3 מ-14, ויעלה את הערך הפרופורציונלי במחיר הכרטיס טיסה. ספיריט לא יכולה לעשות את זה. היא לא יכולה פתאום לגבות, אין לה מתח רווחים שיכולה לגבות כדי לפצות על האובדן שעות הממוצע באוויר. הטורבופן, האבקת מתחות הזאת, הכשל של פראט אנד ויטני, זה תחילת הסיפור הבאמת באמת אגרסיבי שקרה שם, ולכן בעיניי, אפשר לספר את הסיפור הזה כסיפור שקשור לאיראן, זה קשקוש. אפשר לספר את הסיפור הזה כסיפור שקשור להגבלים העסקיים האמריקאי, סופר חשוב, בטח אתה תספר על זה עוד שנייה. ואפשר לא פחות לספר את הסיפור הזה כסיפור של ריכוזיות, צ'וק פוינט, בעולם המנועים הסילוניים. כן. וזה בעיניי לא חלק גדול מאוד מהסיפור. ממש מעניין. כן. אז בואו נעשה באמת סיכום, כי צריך להבין, חברות תעופה, אפרופו עליית מחירי הדלק, הן לא יכולות להעלות מחירי כרטיסים מעכשיו לעכשיו. קודם כל, כי הרבה נוסעים כבר קנו כרטיסים מראש, ולא מעניין אותם שמחיר הדלק עלה. שנית, וזה חשוב לענייננו מאוד, חברות הדלק לא קונות את הדלק מעכשיו לעכשיו. הן משריינות אספקת דלק לעתיד. ועל מה שמדובר פה, על החיסכון שספיריט עשו, שבסוף הביא למפלתה, ויונתן זה מאוד מעניין, כי אתה פתרת לי את הבעיה של מה שקרה בהתחלה, הכניס אותה לסחרור, בצורך לחסוך, ושחוסכים הדבר הראשון שלא עושים, זה משהו שנקרא hedging. וזה סופר חשוב באיך שחברות תעופה מתנהלות. אז שתדעו, בענף התעופה הכל פחות או יותר ידוע. מספר הגייטים שיש לך ידוע, מספר הטיסות פחות או יותר ידוע, הביקוש לטיסות ידוע, אלא אם כן יש קוביד, אבל בגדול הוא ידוע. והדבר היחיד שלא ידוע זה מחיר הנפט או הדלק שלך, שהוא 30% מההוצאה התפעולית של חברות תעופה. ואיך עושים hedging? זה משהו שנקרא swap. אתה בעצם קונה אופציה לרכוש כמות מסוימת של דלק, זה חשוב, חבר'ה, יהיה בסוף מבחן, בסכום מוגדר מראש. אז אם אני לופטנזה, מהדוגמה שלך, יונתן, ואני מתכנן לוח טיסות, ואני מתכנן מחירי טיסות לעונה הקרובה, ואני יודע שהדלק שלי כרגע $75 לחבית, על זה אני מבסס את מחירי הכרטיסים לעונה ואת כל התחשיבים שלי. ואני יודע שאני צורך 180,000 חביות נפט ביום. אגב, זה המספר האמיתי של לופטנזה, 180,000 חביות נפט ליום. אז אני קונה סוואפ על 180,000 חביות לפי $75 לחבית. ואם מחיר החבית ירד ל$50, עדיין אני אשלם 75. אבל אם מחיר החבית יעלה ל-100, עדיין אני אשלם 75. ובצד השני זה כותבי האופציות, בנקים ובתי מסחר עולמיים. וכמה עולה הביטוח, חבר'ה? כי זה מה שזה, זה ביטוח. בין 3-8%. אז רק לסבר את האוזן, לופטנזה למשל, משלמת $675,000 ביום ביטוח. וספיריט איירליינס לא עשתה ביטוח, כי לא היה לה כסף. ואם הייתה גם כותבת אופציה שכזו, מנסה לעשות סוואפ, אף אחד לא היה מוכר לה, כי לא היה מאמין שהיא תוכל, במקרה של דאונסייד והיא פושטת רגל, אם היא לא יכולה לפדות את האופציה הזאת, אז מי שכתב אותה הסתבך. ושוב אנחנו לומדים, יונתן, שמה שממשל ביידן לא למד, ועושה רושם שהממשל הנוכחי כן hands off מהדבר הזה, בכל פעם שאתה מתערב בשוק החופשי יש לזה תוצאות. מנעת מספיריט להתמזג, כי טענת שמיזוג יעלה את המחירים, אבל עליית המחירים היא בלתי נמנעת. השוק הוא אוקיינוס, ואתה עומד שם עם דלי, ליד השובר גלים, ומנסה להעביר מים לחוף. והנה, אז עליית המחירים בלתי נמנעת, ועכשיו 17,000 איש הולכים הביתה בלי פיצויים, והקברניט ג'ייסון סמית כותב באינסטגרם, לחיי יותר מ-19 שנה, חברים לכל החיים, והעבודה הכי טובה שהייתה לי אי פעם. אגב, יונתן, למי שזוכר, אמזון רצתה לקנות את חברת השואבים iRobot. אותו דבר, האיחוד האירופי במקרה הזה חסם את העסקה, אלוהים יודע למה, ו-iRobot פשטה רגל. כן, תשמע, אני חושב שבכלל, זה כמו העסקה הזאת של אנתרופיק עם אילון מאסק ביומיים האחרונים, שאגב, יש לה לוגיקה דומה למה שאתה אומר על OpenAI, כן? שגם היא הולכת להשתמש בקומפיוט. יש אזורים שבהם הרגולטור חייב להתערב.
וזה עושה טוב למשק, כי בסוף המשק צריך איזשהו guardrails, הוא צריך איזשהם... כמו במה שאמרת ב-AI, סופר על רגולטור עולמי שצריך להתערב, נכון? כן, או כמו בישראל, תראה מה קורה, הדולר נחלש, ובגלל שיש כאן מבנה ריכוזי מאוד מאוד עמוק, יש פה כמה שחקנים שהם קרטל מאוד חזק בתחום המזון, כמה שחקנים שהם קרטל מאוד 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 חזק בתחום יבוא הרכב, כן? אז אנחנו לא מקבלים את האפקט הדפלציוני של ירידת הדולר. הסל קניות שלך לא יותר זול, והמכוניות לא יותר זולות, כאילו... מעניין, למה זה נשאר אצלהם בידיים? ברור, מה, חולרות. הם עושים מה שהם רוצים. ואז אתה צריך לדאוג שיהיה כן איזשהו מנגנון. אגב, אתמול בלילה הממונה על התחרותיות בישראל הכריזה על הבנקים כקבוצת ריכוז, שזה חדש, בוא נראה מה יקרה עם זה. כי בגדול אתה לא יכול לפי החוק להכריז על קבוצה של שחקנים שהם ריכוזיים, אלא רק על שחקן אחד. היא בעצם אמרה, הם כולם מתנהגים אותו דבר. אותו דבר. כן, אז אני חושב שיש מקום לרגולציה, וזה חשוב, אבל איתי הולך תמיד, אני מאוד הושפעתי גם בפאבליק פוליסי וגם בחשיבה כמנהל, ושאוט-אוט גדול פה לרון זוהר, הוא היום המנכ"ל של Healthy.io, והוא היה Chief Product שהצטרף אליי ממש בימים הראשונים, והוא מעבר איזשהו גאון בתחום הפרודקט, הוא מנהל בחסד, אתה יודע, יש אנשים כאלה שיודעים לעשות את המלאכה הזאת, ועוד להעביר ב-FDA, טלפונים סלולריים עם מצלמה, שיקבלו אישור למניעת דיאליזה, זה hands down עבודה שלו. יש מונח בסיסי, שאצלנו ב-Healthy.io רון הביא אותו, ואני למדתי אותו אצל תומאס סואל, שהוא בשבילי הכלכלן אולי הכי פרובוקטיבי ומעניין ופותח ראש. אין פתרונות, יש תמיד טרייד-אופים. אם אתה רגולטור, כשאתה עכשיו קיבלת את ההחלטה שאתה לא נותן לספיריט להתאחד עם ג'ט בלו, 100%, רק אל תספר לי שפתרת בעיה, כי לא פתרת בעיה, אתה בהגדרה יצרת בעיה חדשה. גלגלת את הפחית, כן. וסבבה שתגדיר לי, אני מוכן לטפל בפחות חירות לתאגידים, כדי לייצר מחירים נמוכים, אבל יש מחיר גם לתאגידים פחות חופשיים, והמחיר הזה פוגע באינוביישן, ופוגע בעוד כל מיני דברים. אם אתה אירופה, זוכר דיברנו על דוח דרגי, יצאת רגולציה אדירה ב-2008, על הבנקים, על הקפיטל, על זה, 15 שנה אחר כך, הכלכלה שלך תהיה 50% קטנה יותר מהכלכלה המקבילה האמריקאית, שלא קיבלה את ההחלטות האלה. והיא כן קיבלה אוליגרכים, ואתה לא קיבלת אוליגרכים, כלומר, זה לעולם לא נפטר, גם איראן, שום דבר לא נפטר. זה תמיד בטרייד אוף, וכתפיסה ניהולית, לכן אני מספר קצת על רון בהקשר הזה, אני למדתי את זה בתיאוריה, אצל תומאס סואל. רון הביא את זה מהמקום הקודם שממנו הוא הגיע, מחיל האוויר הישראלי, והביא את זה לדרגת אומנות, בתרבות העסקית, בתרבות הארגונית של Healthy, כל מהנדס היה יכול להגיד לראש צוות פיתוח, כל איש שיווק היה יכול להגיד לצ'יף מרקטינג, וכל איש פרודקט היה אומר לרון, שבשלב מסוים גם היה ממש CTO, חלש של כל הארגון הזה, שמע, אם אתה מבקש ממני לעשות את זה, קח בחשבון, אני לא עושה את זה, יש טרייד אוף מול לעשות את זה, ואנחנו כנראה מדליקים בעיות חדשות, שאנחנו נראה אותם עוד חצי שנה, אם אתה סבבה עם זה, זה מה שאני עושה. בעיניי זה מאוד מאוד חשוב, ובסיפור עם ספיריט זה מה שאנחנו לומדים. אתה רוצה לפתור בעיה, אז לא יהיה ריכוזיות, בסדר? אז לא יהיה ריכוזיות, אבל יהיה משהו אחר. והשאלה מה יותר טוב כרגע, אתה לא בוחר בין טוב לרע, אתה תמיד מייצר עוד בעיות, וזה תמיד, תמיד, תמיד טרייד אוף. כן. ואתה יודע, יונתן, ברור שלא כיף לשמוע על עובדים מפוטרים, כן. אבל זה כן הזכיר לי חברה שאת מנויותיה אני מחזיק די הרבה שנים, ואחת הסיבות שקניתי אותה זה בגלל איך שהיא מרוויחה גם במצבים גרועים עבור לקוחותיה. תגיד, שאלת את עצמך מה יקרה ל100 מטוסי האיירבס נאו הדנדשים של ספיריט איירליינס? הם בכלל, הם בבעלות או בחכירה, מעניין אגב. יפה, תודה רבה. הם יחזרו לחברת הליסינג, שהיא אחת החברות ההחזקות האהובות עליי, היא נקראת איירקאפ הולדינגס האירית. תקשיב, זה ביזנס פנטסטי. הרי חברות תעופה לא רוצות להיות הבעלים של המטוסים שלהם. כמו שגוגל לא רוצה להיות הבעלים של הבניין שבו נמצאים המשרדים שלה. זה לא העסק שלהם, למה חברת תעופה צריכה להתעסק בקנייה, תחזוקה או מחירה של המטוס. ופה נכנסת איירקאפ, הענק שלא שמעו עליו, אבל היא הבעלים של צי המטוסים הגדול בעולם, יש לה 1,700 מטוסים, 1,200 מנועים, היא עושה ליסינג גם למנועים, ו300 מסוקים. ומסתבר
שאין דבר שחברת ליסינג אוהבת יותר, מלקוח שמחזיר את המטוסים שלו מוקדם. מעניין מאוד. כי הפקדונות על המטוסים לא יושבו, ואנחנו בשוק דואופולי, שגם בוינג וגם איירבס לא עומדות בקצב הייצור. מעניין מאוד. זה שוק נפלא. 100 המטוסים האלה, חבר'ה, תוך 3 חודשים טסים עם לוגו אחר על הזנב. גדול. ומה שמיוחד גם זווית. בנישה של מטוסים, זה שהם שומרים על הערך שלהם בצורה יוצאת מן הכלל. אם תרצו, יש שוק משומשות ממש נהדר למטוסים, כי שלופטנזה משחררת מטוס אחרי 15 שנה, אייר קזחסטן תשמח לקחת אותו ל10 שנים, ואחר כך גם בוליביה תשמח לקחת אותו לעוד 10 שנים, כי בניגוד למכוניות, חבר'ה, למטוסים יש בתקווה, בשאיפה, 0 פגיעות גוף במהלך חייהם. ולכן תחזוקה טובה של המנוע והמכלולים, והמטוס יטוס באמינות גם 40 שנה או יותר. למי שממש מתעניין, השחיקה של מטוס באה לידי ביטוי בכמות ההמראות והנחיתות שלו, שם יש טראומה. מטוס שטס לאילת הלוך חזור 4 פעמים ביום, יחיה בממוצע רבע מהזמן של מטוס שטס פעם ביום לתאילנד. רבע מהזמן, וואו. כן, זה נקרא מחזור טיסה. ומטוס בוינג 747 שטס פעם ביום ומתוחזק היטב, יכול להחזיק בעצם, שתדעו, 20,000 מחזורי טיסה, שזה 55 שנה. ואם אתם שואלים למה אפילו אל על הקמצנית מפרישה מטוסים אחרי 14 שנה ולא 50, זה כי המטוסים החדשים יותר יעילים אנרגטית, בצריכת דלק, אז משתלם להחליף את המטוס. ואני פשוט יודע שיש חבר'ה שיושבים בבית ואומרים, רגע, ה-F-15 של צה"ל בשירות כבר מ-1977, 50 שנה. נכון, התשובה, מטוסי קרב מחזיקים מעמד יותר זמן, א', יש להם פחות מחזורים ממטוס אל על שכל הזמן באוויר, ב', יש להם תחזוקה בלתי מתפשרת, ונושא צריכת הדלק פחות משמעותי בקרבות אוויר וכיוצא בזה, והכי מעניין, יונתן, הכי מעניין, ל-F-15 יש קבינה, בכלל למטוסי קרב יש קבינה מאוד קטנה, של כמה מאות ליטרים שמחזיקה לחץ אוויר בשביל הטייס. ובמטוס 747, כל המטוס בעצם, כל ההל של המטוס מוחזק בלחץ אוויר גבוה, וזה מעייף את השלד לאורך זמן. מעניין מאוד. כן, מאוד מעניין. ואגב, אם כבר, חיל האוויר שלנו הזמין לאחרונה עוד 25 מטוסי F-15, וזה אומר שצה"ל יטוס על הפלטפורמה הזאת קרוב ל100 שנה. עוד עובדה מרתקת שהייתי חייב, ל-F-15 יש שיא עולמי מבין כל דגמי מטוסי הקרב של 106 הפלות אוויריות, ואפס הפסדים בקרבות אוויר, ויותר ממחצית ההפלות האלה נעשו על ידי טייסי חיל האוויר הישראלי, כבוד, כבוד, כבוד. תשמע, שני דברים. כן, רק לומר, זה לא פודקאסט של השקעות, אנחנו אומרים על הדברים האישיים שלנו, do your own research, אל תקנו מניות רק בגלל שאמרנו, תתייעצו, תשאלו, תחליטו, אנחנו לא עושים פה עצות השקעה. כן, סליחה. שני דברים שזה מזכיר לי מהפרקים הקודמים. אחד, האם באמת החברת ייצור מנועים הסינית, שדיברנו עליה, תגיע לבשלות, בוא נאמר, 3-5 שנים הקרובות, כי זה ישנה המון, גם במבנה העלות, גם כשזה כבר לא יהיה דואופול, אוקיי? שה-C Company הסינית תביא את עצמה לכדי בשלות טכנולוגית שיכולה לייצא מטוסים החוצה ומנועים, כי בסוף הסיפור האמיתי זה סיפור של מנועים. והדבר השני, תראה, אחד הדברים הגדולים שקרו בתעשייה הזאת של היעילות של הדלק, זה גם חומרים חדשים. כשאני מדבר על המרקס והאות הראשונה זה materials, כן? זה בדיוק מה שאמרת. האם אני יודע לייצר כנפיים מסיבי פחם, אוקיי? ואז אני צריך פחות דלק. האם אני יודע לייצר צינוריות, והאם אני יודע להדפיס הדפסת תלת-מימדית של חומרים מרוכבים, שמאפשרים למנוע להיות יעיל יותר וכן הלאה, הדברים האלה מחייבים חומרים חדשים. והסיבה שהפרט אנד וויטני כל כך חזקה, ו-GE ו-Rolls Royce, זה כי מטלורגיה, העולם הזה של איך אני מערבב כמה מתחות וכמה אבקות, ומתיך ועושה כדי להגיע לרמה שהלהב הזה שכולנו רואים בקדימה של הטורבופן, הוא כאילו כזה, שאז לא מתחזקים אותו הרבה זמן וכן הלאה, זה סופר, סופר, סופר מורכב ומסובך, וזה עולם של חומרים, ולהערכתי, כשאתה מסתכל, דיברנו שבוע שעבר, ונתנו אנשים פידבק מדהים ביוטיוב, על סייקלים של שליטה ברובוט ותחזוקה.
גם שם חייבים מטריאלס חזקים, זה נכון, בחומרים הנוכחיים, הסייקלים זה, אבל האם נגיע למצב שנעשה חומרים לרובוטים, כמו שאנחנו עושים למטוסים, ויהיה לך 15 שנה לרובוט? להערכתי כן. ולכן מדע החומרים, כל מה שקשור באורגני ולא אורגני, גילי, אגב. לא רק איך אני עובד עם חומרים אורגניים, אלא גם חומרים לא אורגניים, בעיניי זה שדה שאנחנו הולכים לראות בו מהפכות ב-10-15 שנה הקרובות, כי תחשוב, רובוטים, מנגנוני קירור, לוויינים, או אולי דאטה סנטרים בחלל, זה הכל צריך חומרים חדשים שאין לנו היום. כי כמו שאמרת, זה שאני יודע לייצר משהו, זה לא אומר כלום, כי הלוגיקה היא לוגיקה של תחזוקה לאורך שנים. אז זה שמשהו מגיע לחלל עם חומרים, זה לא אומר כלום. צריך להיות מסוגל להגיע לשם חומרים שיחזיקו אותו 15 ו-20 שנה. כן. ולכן מדע החומרים בעיניי, זה תחום אדיר בצמיחה, ואנחנו נראה שם הרבה התפתחויות. כן, לונג טכניון. יונתן, עוד תוכנית הגיעה לסיומה, נהניתי מאוד. תגיד, יש משהו מעניין, נחמד, ששיפר לך את המצב רוח, מהלך השבוע, עשה לך טוב, שאתה רוצה לשתף אותנו? לא משהו חריג. אתה יודע, השגרה עשתה לי טוב בשבוע. זה היה מין שבוע. כן, זה היה מין שבוע כזה. כל אחד היה במסגרות שלו, הבת שלי מתכוננת לאליפות העולם בסוף החודש, סוף סוף היה לה שבוע הזה, כל אחד בדברים שלו, אתה יודע, היה לנו שבוע עבודה מלא, כאילו, אשתי יצאה בלילות, אני הייתי בדברים בבוקר, כאילו, היה, לא יודע, היה איזושהי הרגשה ששגרה השבוע, ואתה יודע מה, במינימום, כאילו, זה איזשהו סוג של מינימום כזה, שאני לא לוקח כמובן מאליו. ובצדק, האם ידעת, יונתן, שבמדינת ישראל, מאז 2022, אנחנו הישראלים, 25% מהימים חיינו תחת מגבלות. כן. למעשה מאז הקורונה, לא? כן, בדיוק. כן, של קוביד, של מלחמה, של זיבי, של טיזי. 25% מהימים. אז באמת, אני מקבל את מה שאתה אומר, ששגרה זה דבר מבורך. אתה יודע מה עשה לי טוב? ואני באמת לא יודע, מסתובב קצת בחזה מתוח כבר כמה ימים, כי שברתי איזשהו קיר זכוכית. המעשה שהיה כך היה, הגעתי הביתה, הלכתי לישון, אמרתי, אני אשים טלוויזיה, אמרתי, וואלה, נטפליקס, הרבה זמן לא הסתכלתי. ויש להם אתה יודע, הקרוסלה הזאת שהם ממליצים לך. ומה אני רואה, יונתן? Love is blind, Poland. אוקיי. אוקיי. מה קשור? מה קשור הפולניות שלי? בסדר. אוקיי. סדרה דוקומנטרית על הלק הוגן. מה? הליצן הזה בבגד ים שמרבה... מה? אוקיי. רונלדיניו, the one and only. כן. למר אודם, שחקן שהיה פעם בלייקרס. יש דוקו על הפורטלנד טרייל בלייזר של שנות ה-80, שמסתבר שהם קיבלו הכי הרבה עבירות טכניות, ולכן בוודאי שזה מצדיק סדרה של 4 פרקים מיני סדרה. ואז Love on the Spectrum, ואמרתי לעצמי, טוב, תקשיבו, נטפליקס, זה לא ילך בינינו. אתה יודע למה הם עושים את זה? כי להפיק את הסדרה הזאת על רונלדיניו, מה זה עולה? $100,000? מה זה השטויות האלה? אתה מגשש בארכיון, אתה עושה איתו כמה ראיונות, כמו שהם עשו עם דיוויד בקאם סדרה, ואז עם אשתו של דיוויד בקאם סדרה, שהיא כולה פרסומת למותג אופנה שלה. כן. אמרתי, cancel subscription please. תודה. I'm out. בוא, אני לא רוצה להגיד, אתה יודע, זה כמו בן אדם שהפסיק לשתות ל3 ימים וכבר מתחיל להצהיר הצהרות, אבל אני בחוץ, יש לי דברים אחרים, יש לי את HBO Max ויש לי סלקום TV, אבל בוא, באיזשהו שלב, אני מצטער נטפליקס, אני מבקש קצת איכות, קצת עומק, קצת משהו, לא, מצטער מאוד, זה הכל הדברים האלה, לא בא לי. אז גאה בעצמי, עשה לי טוב, כי ביטלתי את המנוי, זה לא שאין לי כסף או משהו כזה, אבל בוא, יש גבול. אתה יודע, זה כזה, המנוי מתגלגל מחודש לחודש, אני שם לב שאני לא מסתכל, ואז אני פותח את נטפליקס, ואני מבין למה אני לא מסתכל. אני חושב שאתה נוגע אתה מזהה נכון סיטואציה שבה היא תצטרך להמציא את עצמה מחדש. אתה לא היחיד שמרגיש את זה, והיה לך נטפליקס ג'ן 1, שהרג את בלוקבאסטר. נכון, עם נרקוז, הרי אני הורדתי את זה בגלל נרקוז. תחשוב איזה יופי החברה הזאת המציאה את עצמה מחדש כמה פעמים. בהתחלה היא הרגה את בלוקבאסטר.
היא אמרה, מה פתאום שתבוא ותיקח קסטות מהווידאו סטור, מהווידאו מאט, אין בזה שום היגיון, אני אחזיק הנגר בחוץ, אני אשלח לך את זה בחינם, בסאבסקריפשן, כן? זה הרגל בלוקבאסטר. אחר כך, כשבלוקבאסטר ניסתה להתחרות בהם, הם כבר הלכו למודל של הסטרימינג, אוקיי? ואז בלוקבאסטר מתה ונטפליקס ניצחה. אחר כך, אם אתה זוכר, לא אם אתה זוכר את זה, המנכ"ל עשה טעות של פיצול המחיר, אתה זוכר? הוא אמר, מי שיעשה רק סטרימינג, ישלם ככה, והמניה קרסה, נוז דייב, איזה 70%, אז הוא התנצל, ובנה את נטפליקס כאימפריה תוכן. כאילו, הגל הרביעי של נטפליקס היה בכלל לייצר תוכן. ועכשיו אתה רואה, כמו שאמרת, עם HBO Max, ועם זה שהסירו את כל התכנים, כי לדיזני יש את שלה, אז כבר אין את התכנים האלה וזה, הם יצטרכו להמציא את עצמם מחדש. זה לא יחזיק, אני חושב שהחוויה שאתה מתאר היא חוויה מאוד מאוד פופולרית, אני חווה את זה כל הזמן, וכאילו מנתק, ואז חוזר כשיש איזו סדרה חדשה, שהיא רק שם, אז אני עושה מנוי, כי זה גם קל, כאילו אין לך barrier, אתה נכנס ויוצא מתי שאתה רוצה, כנ"ל אגב גם באפל TV. אז אני חושב שהם יצטרכו להמציא את עצמם מחדש, מה שאתה מתאר זה עדות מאוד מאוד אקוטית לזה, שזה כאילו, הם מיצו את הסייקל האחרון, והם יצטרכו ללכת למהלך חדש. יונתן, למה אתה עושה לי את זה? כלומר? למה אתה מעלה לי נשכחות בנטפליקס? אני גרתי ב-2002 בארצות הברית, כן. ב-2003 גרתי בבוסטון, והיה קר מאוד, ואז באמת היה הקטע של ללכת לבלוקבאסטר, ותדעו לכם שאין חוויה יותר נוראית, מלקום ב-11 בלילה, אחרי שראית DVD גרוע, ולחטט את רגליך בשלג, כדי להכניס לתוך החלון שם, לפני 12 בלילה, את ה-DVD לבלוקבאסטר, כדי שלא תקבל כנס, וגם ככה הסרט היה מאפן. ונטפליקס עשו משהו מדהים, אני לא יודע אם אנשים יודעים את זה, היית עושה רשימה באינטרנט של הסדר הסרטים שאתה רוצה, הם היו שולחים לך את ה-DVD בדואר, היית אומר, זה הבחירה שלי, 1, 2, 3, היו שולחים לך את ה-DVD הראשון בדואר, היית מסיים לראות, מכניס לתיבה, ברגע שזה הגיע אליהם, הם שלחו לך את הבא. כל הזמן 3 סרטים באוויר, ואני כל כך ואין לייט פיז, רגע, ואין את הלייט פיז. אין כלום, אין כלום. בכל רגע נתון, יש 3 סרטים אצלך בבית, בלי לייט פיז, בלי כלום. ואני כל כך התלהבתי, שקניתי את המניה של נטפליקס, $8 ב-2003. וואו. וב-2004, כשבלוקבאסטר הודיעו על פשיטת רגל, גילי, מכר את המניה $16, היה מבסוט מה100% שהוא עשה, סיפר לכל הבחורות בברים בבוסטון, אל תשאלו, עשיתי דאבל על נטפליקס, איזה דביל. עם הכסף הזה, $10,000 האלה, הייתי רק משאיר אותם, ורק מקשיב לריד הייסטינגס, ורק לומד מי זה הבן אדם הזה, זה היה שווה היום $850,000. למה? למה אתה מזכיר לי? הבנת? לא, כי אני אגיד לך למה, כי אני הסתכלתי רק על האסטרטגיה של להרוג את בלוקבאסטר. בדיוק. ברגע שזה עבד, יצאתי, לא הבנתי, לא עלה על דעתי, שהם מתכוונים לייצר, ריד הייסטינגס, את המערכות יחסים שהיו לו עם כל חברות ההפצה, לעבור לסטרימינג, ולא ידעתי שזה התוכנית שלו מההתחלה, הייתי צריך לדעת את זה, I fucked up, ובסדר. כך מזה, ועם זה נסיים, את מה שאמרנו היום על האנשים שמתעסקים ב-AI. הוא, כאילו, אתה חושב שאתה מבין, אתה משקיע ריטייל שקורא את החומר וזה, ויש לך אקסס לכל המידע שלפני 30 שנה לא היה. הוא כבר היה, כשאתה חשבת ומחרת, הוא כבר היה בסטרימינג all in, פשוט אף אחד לא ידע את זה. שאל את עצמך היום, בחזיתות הבאמת משמעותיות של המדע והמחקר והבנייה של חברות, כולנו מדברים ונדמה לנו שאנחנו מבינים, מי שבבלידינג אדג' היום, הוא כמו בתחילת המאה ה-20, ב-1905. היתרון שלו עלינו, הוא עצום, הוא עצום. אתה מדבר על דבר ממש עמוק בעיניי. ריד הייסטינגס אז כבר היה מיילס אווי. אז אני חייב לספר לך משהו על ריד הייסטינגס, כי הוא עשה ראיון כמה שנים אחר כך, ושואל אותו המראיין, אומר, תגיד, ריד, איך אתה ב-2003 או 2002, שכולם מדברים על connected homes, ובתים חכמים, ופייבר אופטיקס לכל בית, מה מניע אותך לעשות שירות של DVD בדואר, במעטפה? מה הניע אותך לפתוח עסק כל כך
אולד סקול, כל כך עולם ישן, בעולם שכולם מדברים על אינטרנט ועל טכנולוגיה ועל סטרימינג, לא סטרימינג, אבל סיב אופטי בכל בית. וריד הייסטינגס אומר לו, תשמע, שעשיתי את התואר השני שלי בפרינסטון, במערכות מידע, היה לי מרצה שבאחד הקורסים אמר משפט הבא. הוא אמר, לפעמים הדרך הכי מהירה לעשות גיבוי, זה וולבו סטיישן וגן מלאה בקסטות שנוסעת מבוסטון לניו יורק. זאת אומרת, המרצה אמר לו, עד שהטכנולוגיה קורית, לפעמים תעמיס את הקסטות לאוטו וסע תעשה גיבוי במקום בלבל לי את המוח שהקו של בזק לא מספיק חזק. וזה נתן לריד הייסטינגס את הרעיון, כבר אז הוא אמר, סטרימינג, איך אני מגיע לסטרימינג? קודם אני צריך שהוליווד תאהב אותי מצד אחד, ושהמשתמשים, המנויים יאהבו אותי מצד שני. איך אני עושה את זה? יש את התמאים האלה בבלוקבאסטר, שנותנים כנסות למי שלא בא בשלג להחזיק את הסרט המאפן הזה. וואלה, במקום לחכות שהאינטרנט יאפשר העברה של 2 מגה-בייט בשנייה של תקשורת, אל תיתן, אני לא אעביר את הסרט באינטרנט, רק תרשום לי באינטרנט איזה סרטים אתה רוצה לראות, אני כבר אשלח את ה-DVD בדואר, ושהעולם יהיה מוכן, אני אעשה סטרימינג. איזה ריד הייסטינגס. ואתה צודק, הם צריכים להמציא את עצמם מחדש, זה כבר לא, זה לא נראה לי הסיפור הזה. אתה יודע מה היה הכי מצחיק? זה שבשנים ההם, בדיווחים לבורסה, הם היו מתגאים בזה שה-late fees, שזה 100% מרג'ין, מכניסים להם המון המון כסף. כאילו, שתבין איזה חברה מחורבנת הם היו. אגב, נושא לעוד פודקאסט הבא, שהבעיה של בלוקבאסטר היא שהיא קיבלה החלטה מאוד מוקדמת במהלך השנים להיות זכיינים. ולכן גם אם בלוקבאסטר רצתה לבטא את ה-late fees או לנסות to Netflix their business, כל חנות היא בבעלות של מישהו אחר, ומישהו שם בארקנסו אומר להם, לא נטפליקס ולא ג'ידי. אני רוצה שהם יבואו ויקנו גם אצלי איזה קולה, ואז יחזירו את הסרט. ועכשיו אני נותן לך להרגיש טוב לסיום. אל תשכח שמנכ"ל בלוקבאסטר הייתה לו הצעה לקנות את נטפליקס ב$500 מיליון, והוא לא עשה את זה. אז הוא הביא את זה לבורד. אגב, זה היה הצבעת בורד, והחליטו לא. אז וואו. שלום, להתראות. יאללה, יונתן, יום טוב, תודה רבה לכם. נתראה בשבוע הבא. ביי, ביי, אוהבים, ביי.